בוקר טוב ישראל, בוקר טוב עם ישראל היקר, תוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ 20, גדי נס, בוקר טוב. בוקר טוב בועז. היום אמרנו נשאיר טלפונים בצד, שלא נקבל עוד פעם איזו הודעת בידוד ונצטרך לברוח באמצע. לא ידעתי, אני מקווה ששידור יהיה שעתיים, יהיה מלא. כן, טוב, אבל אנחנו היום, אנחנו עם תעודות מתחסן, אנחנו לא מחביאים טלפונים, אנחנו בסדר, נגמר הסיפור, הכל בסדר, ברוך השם, החיסונים מתקדמים, הכל מתקדם. שמענו את ראש הממשלה אתמול קצת מודאג מהקצב, כי יש כאלה שלא ממהרים, ולמרות שיש כאן הכל ולכל אחד יש חיסון, וזה באמת חבל, אבל בסך הכל גדי אפשר... לא מצליח להבין את מי שלא הולך להתחסן, לא מצליח להבין. רוצו להתחסן, יש לנו הזדמנות פז, לכו להתחסן. כן, אני מניח שגם יאמר לנו את זה חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד, שמצטרף אלינו. בוקר טוב. בוקר טוב בועז וגדי, בוקר טוב לצופים. אז קודם כל אני שמח שחזרתם להתראיין, הרבה זמן לא שמענו מהחברים בליכוד. התגעגעתי אליו, אבל לא שמעת הרבה זמן. כן, אין. דווקא בערוץ 20 הייתי כמה פעמים למרות כל ה... אתה יודע, תקשורת קמפיין. מפר כללים. תמיד נכנסים לקמפיין בחירות, אנחנו באיזושהי משמעת קמפיין, ועכשיו מתחילים להשתחרר. משחררים את הלחץ. אני שמח מאוד עוד יותר להתראיין אצלכם, אתם הבית שלנו, וכבוד גדול. הבית של עם ישראל. אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת קרעי, קודם כל, שמעת אותי וגדי, אנחנו מדברים על החיסונים ועל המצב, שמענו גם את ראש הממשלה שמאוד מודאג מהמצב הזה, איך אתה רואה את הדברים? כן, אנחנו רואים את הירידה, ואני חושב שזה הדבר הכי משמעותי, את הירידה בתחלואה הקשה, ירידה אמנם לא מהירה מדי, אבל העקבית, ואנחנו נמשיך בקצב הזה, אנחנו רואים את כל ההישג הזה של אותם, כמו אין אף מדינה בעולם שיש לה חיסונים באופן חופשי לתת לכל אזרחיה, והדבר הזה קורה אצלנו. אנחנו לפי מדד בלומברג, אנחנו תוך חודשיים יוצאים בעזרת השם מהקורונה, כשכל העולם יצא ממנו עוד 7 שנים, רק מבינים את גודל ההישג ואת גודל המנהיגות של ראש הממשלה שהוא הביא את הדבר הזה לכאן. אני מעריך שעוד חודש מהיום המצב יהיה הרבה הרבה יותר טוב, ואנחנו נתחיל להשתחרר בקצב בצורה זהירה, כדי לא ליפול למלכודת הזאת של להשתחרר ולחזור שוב פעם לסגר. ובעזרת השם, נצא בקרוב. יש לנו מערכת לא פשוטה שנמצאת במקביל ליציאה מהקורונה, וזאת מערכת הבחירות. ויש לנו הזדמנות היסטורית, באמת חד פעמית, לנסות ולהקים כאן, לא לנסות, להקים כאן ממשלת ימין מלא מלא, בלי רוטציות ובלי שמאל ובלי ראש ממשלה לפיד ברוטציה עם כל היתר. וההישג הזה, ההישג של היציאה מהקורונה, יחד עם היציאה מהשנתיים ההזויות האלה שאנחנו בתוכם במערכת הפוליטית, זה הולך להתרחש לנו גם יומיים שלושה לפני ליל הסדר, וזה בהחלט סימן טוב שאני רואה. הזכרת את ליל הסדר, השאלה אם נעשה את זה כולנו ביחד עכשיו, אתה יודע. זה גם כן חלק מהיציאה מהקורונה. כן, בוודאי, אני חושב שאנחנו עוד הרבה לפני כן, עוד בראש חודש ניסן כבר, אני מעריך שיפתחו בתי קפה ומסעדות. שוב, בהערכה שלי, אני לא גורם מקצוע, אבל ככה אני רואה את התמונה. אנחנו רואים שיש כבר... אפשר אולי להגיד, חבר הכנסת קרעי, שנה חדשה, חודש ניסן על פי התורה, זה החודש הראשון. נכון, שנה חדשה, התחלות חדשות, ממשלת ימין... ברשות נתניהו חדשה ולא רוטציה. זה הסיפור באמת המעניין, חבר הכנסת קרעי, סליחה שאני כותב אותך, אבל זה הסיפור שאתה יודע, צופים שלנו, זה מה שהם רוצים לשמוע. מה הולך להיות? אתה יודע, שאלתי אתמול את ראש הממשלה על הסקרים, ואז הוא צחק, הוא אומר לי, תשמע, כל בחירות נותנים לנו סקרים ככה, ובסוף זה אחרת לגמרי, וזה אחרת. כך הוא אומר, אנחנו הרבה יותר גבוה מהסקרים. אתה רואה אפשרות באמת לממשלת ימין על מלא מלא? קודם כל זה הרבה הרבה תלוי בכמה אנשים יצאו להצביע וכמה פתקי ליכוד יהיו בקלפי, כמה פתקי מחל. כי ליכוד גדול יכול להביא את הממשלה הזו. עכשיו הסקרים, אני אגיד לך מה. ראש הממשלה מתוך אחריות הוא לא נוקט במהלכים פופוליסטיים כמו שגנץ וכמו החבר'ה של כחול לבן וכל היתר. הוא תפתחו עכשיו, תעשו זה, וכמו כל הפופוליזם הזה שראינו אותו לאורך כל הדרך עם שאשא ביטון ועוד כל מיני אחרים. אנחנו נוקטים בצעדים אחראיים, צעדים שאולי קשים בשבוע הקרוב, בשבועיים הקרובים, אבל עוד חודש, עוד כשאנחנו רואים איך התמונה מתבהרת ואיך אנחנו רואים כבר את האור בקצה המנהרה ממש ממש קרוב, מבינים
אז הסקרים משקפים את מה שאתה רואה עכשיו, את הקושי הזה שעדיין... אגב, אם מדברים על הסקרים, אם מדברים על הסקרים, אז דוקטור קרעי, ואני חייב לשאול אותו, בוא, אז אתה יודע שמסתכלים על כך, אם מדברים על הליכוד 30 מנדטים עכשיו, כך בחשבון שזה יהיה בסוף 36, 37, אם לא יותר. כי לא תמיד, אם אני לוקח מערכות בחירות אחרות, תמיד זה היה כך. צפו 28, 29, ובסוף הליכוד רק עלה. זה גם מעניין, קרעי, סליחה שאני עוד משחיל פה עוד שאלה, גדי, אבל זה גם מעניין שרק אצל הליכוד, תמיד בסקרים זה נמוך ובסוף זה למעלה, ואצל כל היתר זה גבוה ואחר כך נמוך. זה כבר נראה משהו מכוון כל הזמן. תראה, תמיד, קודם כל זה טוב לנו. תמיד מעריכים אותנו בערכת חסר, וזה, הם חושבים שאם הם יקטינו אותנו, ינסו, אתה יודע, לעשות, להוריד את המורל בצורה כזאת, אז זה יפגע. הם לא מכירים את הליכודניקים ואת המחנה הלאומי בכלל, שכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. ככל שיותר מאתגרים אותו, ככה הוא יותר יוצא בהמוניו לקלפי, ובעזרת השם יביא את הניצחון. אם כשבועז מדבר לכך כך, קודם אמרו חולדאי, אתה זוכר בועז, ודוקטור קרעי דיברו על 8 מנדטים, חולדאי, הישראלים, איפה הם היום? איפה הם? אחר כך מפלגת העבודה אמרו שלא תעבור את אחוז החסימה, עכשיו אומרים שהם כבר 7 מנדטים, 8 מנדטים, ואני לא בטוח בכלל שהם יעברו את אחוז החסימה. אז זה סופו של כל בלון, חבר הכנסת קרעי, זה גם בלון, גם בנט סופו של כל בלון? וואה. תראה, בנט הוא לא כל כך רלוונטי, בוא, כולם מבינים שאם תהיה לו את ההזדמנות הזאת להקים ממשלה, הוא יקים אותה כנראה עם לפיד, הוא יכתיר, הוא כבר יכתיר אותה בעבר. לא, הוא לא רלוונטי מבחינת המחנה הלאומי. מי שחושב שבנט, בגלל שהוא מתלבט ובגלל שהוא חושב אולי ולא פסל את ביבי בצורה מאוד מאוד מפורשת, אבל בוא, אנחנו יודעים מה קורה, אנחנו ראינו עם מי הוא חתם הסכם עודפים, ואנחנו ראינו איך הוא הכתיר את יאיר לפיד כראש ממשלה בהצבעות אי אמון בעבר. אנחנו מבינים מה הכיוון שלו. רק אם לא תהיה לו ברירה, אם לא יהיה 61 לגוש השני הזה, לגוש האנטי-ביבי, שכל הערכים שלו הם רק לא ביבי, רק אז אולי יש סיכוי שהוא באמת יישב איתנו. אבל ואת זה אנחנו צריכים לוודא שלא תהיה לו ברירה כזאת. וכמו שאמרתי מקודם, כשהליכוד תהיה מפלגה גדולה, כשהמוזניים האלה יטו את הכף, תיתה לטובת הליכוד ולטובת הגוש הזה, גוש האמוני האמיתי, המחנה הלאומי האמיתי, ולא כאלה שהם נעים ונדים ברוח, אז יש סיכוי, ואז אנחנו מקווים שתקום בעזרת השם. וזאת הזדמנות היסטורית, זאת הזדמנות חד פעמית. לא היה כבר, אנחנו כבר 3 מערכות בחירות, נעים ונדים, ולא מצליחים לעשות את זה, והפעם הזאת אנחנו מאוד מאוד קרובים. וזה חשוב שכולם... דיבה, אתם מדברים על בנט, נדמה ששוב אנחנו נראה את זה. אתם זוכרים כמובן שהיו 24 מנדטים בתקופה מסוימת, 25 מנדטים, אחר כך ירדו ל-14 מנדטים, עכשיו הם מתנדדים בין 10-11 מנדטים, ובסוף נתניהו תמיד שותה להם את המנדטים ברגע האחרון. תראה, בסופו של דבר הציבור מתכנס לאלטרנטיבה, לשתי האלטרנטיבות. ומה שיש לנו כאן זה את ראש הממשלה והליכוד כמובן מצד ימין, ואת לפיד מהצד השני. אתה רואה את ההתחזקות שלו, וככל שאנחנו מתקרבים יותר ויותר למערכת, מפלגות האווירה האלה הולכות ומצטמצמות וקטנות לטובת המפלגה הגדולה, שהיא המפלגה שעתית כרגע בצד השני, וזה הם לגיטימיים, הערכים שלהם, עם מה שהם רוצים לעשות לזהות היהודית והדמוקרטית במדינת ישראל, אבל אנחנו נאבקים בהם וננצח אותם. מה שטוב לנו זה שהשמאל עושה את העבודה לעצמו. אתה רואה, יש ברוך השם כמה מפלגות, כחול לבן, העבודה, מרץ וכל היתר, וזה... אני לא בטוח שתהיה כחול לבן עד הבחירות, אני ממש לא בטוח. יכול להיות שהוא בכלל גנץ יודיע ברגע האחרון שהם פורשים. חי בסרט, הוא לא יודע. אני מאוד מאוד מקווה שהוא ימשיך עד הסוף, כמו שכתוב, משיב חכמים אחור ודעתם יסכל. שימשיכו, ינסו כולם להיות מנהיגים, ובסוף תקום כאן ממשלה אחת יציבה בראשות נתניהו. תגיד לי, חבר הכנסת קרעי, גם מספר 7 ממפלגת העבודה תמשיך, הצטרפתם לעתירה, לפסילה שלה? אני טועה רגע, רק שנייה קרעי, אני טועה רגע, אחד, האם אתה באמת מאמין שזה לא בזבוז זמן להצטרף לעתירה? הרי אתה יודע שאותם הם מאשרים ובימין בחיים זה לא יקרה, ואתה יודע, כשאני מסתכל על זה שתיים, חוץ מזה מה אכפת לכם שתתמודד, שתגנוב ממרץ, שיריבו אחד עם השני? תראה, קודם כל זאת בושה וחרפה שבמפלגה ציונית
נמצאת אחת כזאת שהיא תומכת טרור, שהיא קוראת לצהל צבא רוצח, וכל האמירות המטופשות והמגעילות שאתה רואה שמתפרסמות. לא יפסלו אותה, לא יפסלו אותה, שאף אחד לא יודע. תראה, ועדת הבחירות המרכזית, בהחלט אני מעריך שאנחנו כן נפסול אותה בוועדת הבחירות המרכזית. אבל בבית המשפט, זה לא יעמוד במבחן בית המשפט. אבל מבחינת גדעון סער זה גם בסדר. בדיוק, ואתה רואה מה הערך הזה של רק לא ביבי, שאין שום דבר אחר מסביבו, עושה לאנשים. בבוקר קם חבר מפלגתו, דיין, ואמר, אנחנו לא נשב איתה, ובערב אומר, לא התכוונתי שלא נשב איתה, כנראה חטף בראש מגדעון סער, ואמר, לא, אנחנו לא אמרתי שלא נשב, אני לא יישב, אם הם יאמצו במפלגת העבודה את הערכים שלה, אתה מבין? הם מוכנים לשבת עם אחת כזאת, שהיא תומכת טרור, שהיא נגד מדינת ישראל כיהודית ודמוקרטית, היא בעצם בכלל שייכת לרשימה המשותפת, והם בכלל שייכים לפרלמנט הפלסטיני כולם. ואת הדבר הזה מוכנים שם במפלגות הרק לא ביבי להקים איתם קואליציה, להקים איתם ממשלה, וזאת בושה וחרפה. אמרתי, אם בן גוריון היה חי, הוא היה מת מבושה ממה שעשו לשאריות של התנועה שהוא הקים. כן, חבר הכנסת קרי, אני רוצה להביא שאלה מהבית, מה שנקרא מהקהל. טובה מורגנשטיין שצופה בנו כאן שואלת, מדברים כולם על הנושא של הבחירות והזיופים, אז היא שואלת, היא כותבת, חשוב מאוד לטפל בעניין של שמירה על אי זיוף בבחירות, השמאל יעשה את הכל. אולי גם כאן המקום לגלות לכולם, מי שלא יודע, אפילו גדי, אולי אתה, אני אפתיע אותך. כן. אבל בחרו בליכוד, בראש העיר קריית אתא, יעקב פרץ, שינהל את כל מערך איוש הקלפיות של הליכוד בבחירות, והוא מנהל את הכל. יעקב פרץ, אלוף בבחירות, כולם יודעים. האיש הנכון. כן, בטח קרי גם יודע את זה, אותו לא הפתעתי. ממש לא. בוא אני אשתף אתכם בכמה דברים בעניין הזה. קודם כל, יעקב פרץ עובד לצידי בנושא הפוליטי, בנושא החלוקה בין סניפי הליכוד של הקלפיות. אני מוביל את כל העניין כבא כוח הסיעה בוועדת הבחירות המרכזית. אני מנהל את מטה הקלפיות בירושלים, יש לנו מטה שמגיעים כולם בצורה מסודרת, מקבלים ממני תדריך מה הדגשים לגבי תואר הבחירות, את מי לשים בקלפיות. השגנו מפקח עם מצלמה ושני מזכירים, זה לאור העבודה של חודשים בוועדת הבחירות המרכזית, בכל אחת מהקלפיות יהיו שני מזכירים לאורך כל היום, מפקח עם מצלמה, נקבל סריקת פרוטוקולים מלאים בתוך 48 שעות, גם זו החלטה שהעברתי בנשיאות. בכל קלפי בארץ? בכל קלפי בארץ. וגם יתנו לנו מיד בסיום הצפירה את החומר גלם, לצלם את דף התוצאות מהפרוטוקול. כל הדברים האלה מתגבשים לבקרה הרמטית מאוד מאוד יסודית, שאנחנו מתכוונים לעשות בכל קלפי וקלפי ברחבי הארץ. בצורה צריך לומר, זה פעם ראשונה שפיקוח אפשר לומר הדוק, תראה, זה אולי לא ימנע 100% זיופים, אבל זה בוודאי יצמצם. תראה, בשוליים תמיד יהיו כנראה זיופים בקטנה, אנחנו, אבל אל תשכח עכשיו שיש לנו מפקח עם מצלמה שבכל אחת מהקלפיות מתעד חזותית את כל תהליך הספירה. אם יש ויכוח אחר כך, אם מישהו עשה שינוי בפרוטוקול, אם מישהו הסתיר משהו, הולכים, מבקשים, הולכים לוידאו ורואים את הספירה, סופרים פתק פתק מחדש. זה ממש עבר של הבחירות, בועז. כן, כן, עבר של הבחירות. אני לא יודע אם קרי בענייני ור וכדורגל, אבל זה הבדיקה הזאת של אחר כך. אבל בהחלט אפשר לומר בשורה גדולה מהבחינה הזאת, וצריך לומר גדי בשבחות של קארי, נלחם על זה כל הזמן, הלך גם לבית המשפט אחרי הבחירות הקודמות, ביקש לקבל עתירה ולא קיבלת כלום. את מה שבית המשפט לא נתן לנו, העברתי הפעם בהחלטת נשיאות, בניגוד לעמדת כמה אחרים שהיו שם שלא היו מוכנים בגלל כל מיני תירוצים, אבל ההחלטה בסוף עברה, אנחנו נקבל פרוטוקולים מלאים תוך 48 שעות, הם מביאים סורקים מיוחדים, ישבו, תוך 48 שעות נקבל את סריקת כל הפרוטוקולים. הכי חשוב זה מפקח עם מצלמה, זה עוד יותר חשוב מהדבר הזה, שהוא מתעד את כל תהליך הספירה בכל אחת מהקלפיות, ושנותנים לנו לצלם את חומר הגלם. אני לא מבין איך עד היום לא נתנו לצלם, אבל לא נתנו. ועכשיו העברנו, זה עבר בתדריך למזכירי הקלפי, יש לאפשר לחברי הוועדה לצלם את דף התוצאות החתום לפני שהם מוסרים אותו ליושב ראש. וזה דבר משמעותי ביותר, חשוב, יאפשר לנו לבדוק ולבקר את כל ה... שאם יהיה איזשהו חשד, אם יהיה חשש למשהו, אנחנו נדע מה המקור שלו ונדע לנטר אותו ולטפל בבעיה.
כלומר, לא נראה שבאים, אתה יודע, שראינו בבחירות הקודמות, או האלה הקודמות קודמות, את בנט הולך ובודק את כל הקלפיות בזמנו, נכון? הוא הלך ובדק פתק אחר פתק. אבל זה בדיוק הזיופים שאתה מדבר עליהם, חבר הכנסת קריק, אתה אומר שפה ושם יהיו, והפה ושם זה יכול להיות 1,000-1,500, וזה מנדט. לא, הפה ושם אני מדבר בקולות בודדים, אולי עשרות קולות, אתה יודע, בכל זאת, לפעמים יש כל אחד הפרש, מישהו הצליח להשחיל פתק. אז זאת הערכה, לא מעבר? אני מעריך שככה יהיה, אני הולך להיאבק, אני יום ולילה עוסק רק בעניין הזה מתוך מתי הקלפיות בירושלים. אני אומר לך, כל אחד ואחד מאלה שמשבצים אצלנו את חברי הוועדות עובר אצלי תדריך, הם יעברו הדרכה נוספת, נעשה פיילוטים לפני הבחירות. הולך להיות כאן מערך מאוד מפואר ומאוד הדוק וקפדני של כל, שבסופו של דבר נקבל תוצאות אמת ונוכל לתמוך את ידינו. תסכים איתי שזה לפחות יכול להיות מנדט או שניים לימין? בוודאי, אני מסכים. היו דברים מעולם, אנחנו יודעים על זיופים שהיו בעבר. הפעם הזאת אני מקווה שבעזרת השם נתגבר על הכל. תשמע, גם זה שמפקח עומד בכל קלפי עם מצלמה שמתעדת לאורך כל היום, והוא עם החליפה... יש גם מאבטחים על השומרים, על המפקחים הללו, אתה יודע, בקלפיות... במגזר? אני מניח שאתה יודע, יש הרבה, ברוב הקלפיות, ברוב האשכולות, יש משטרה, יש מאבטחים, אבל זה שהמפקח עומד שם ומצלם כל הזמן את שולחן הקלפי ואת הקלפי, זה כבר מרתיע אנשים, כבר אנשים לא יכולים לשחק משחקים, כבר אתה לא יכול לעשות איזושהי קומבינה ולנסות לעשות דברים שיכול להיות שנעשו בעבר, אבל אנחנו מקווים שהפעם הפיקוח והבקרה ההדוקה הזאת, וזכינו גם לשיתוף פעולה מוועדת הבחירות, אתה יודע, בעבר היה קצת בעיות עם העניין הזה, לא רצו, כן רצו, לא, כן לצלם, לא לצלם, עכשיו הם נותנים לנו את הכל, העברתי את זה בהחלטות נשיאות, מה שנקרא, זה עם חותמת סופית, זה עבר בהנחיות למזכירים, ואנחנו נבדוק ונבקר ונוודא שהכל מתקיים בשטח. והפעם לדעתי צפויה הפתעה במגזר הערבי, דוקטור קרי ובועז, לדעתי כאן... שר ערבי? אני לא רואה שר ערבי, אבל אני רואה פה לפחות שניים. לא, שר ערבי, ראש הממשלה הבטיח, מה זאת אומרת? אמר שהוא ממנה בכל מקרה. אה, בכל מקרה. גם יודעים מי השר כבר. אבל אני רוצה לשאול אותך... לאזרחי ישראל הערבים נמאס מאותה רשימה, שכל הזמן דואג, במקום לדאוג להם ולביטחונם ולרווחתם, דואגים כל הזמן לטרוריסטים שיושבים ולחמאס. רשימת צרות, כן. אז אנחנו רואים הם דגו עד היום עניינים הפלסטינים, פחות לעניינים של הערבים בישראל. מה זה פלסטינים? בדיוק, ומי שדאג לאזרחי ישראל הערבים, זו ממשלת ישראל דווקא, עם השקעה של 15 מיליארד בתוך מתחומש, עם הקמה של 10 תחנות משטרה או 9 תחנות משטרה ועוד כהנה וכהנה, וזה התפקיד של מנהיגות שדואגת לכל אזרחי ישראל, לא רק למי שבחר בה ולא עושה פופוליזם ועושה דברים רק כדי להרוויח כמה נקודות. לאורך כל הדרך, באופן עקבי, רואים את ההתנהלות, ולא רק מה שנקרא איך שהיועץ המשפטי קורא לזה כלכלת בחירות, למרות שאתה יודע, הוא מונע מאיתנו לתת סיוע לעצמאים ולמובטלים ולכל מי שצריך עכשיו את הסיוע, בגלל שהוא מתרץ את זה שזה כלכלת בחירות. אז מה? אז כולם יקרסו ונחכה כולנו עד אחרי הבחירות כדי לשקם את הכל? גם לא ניתן חיסונים בתקופה הזאת? אני רוצה, חבר הכנסת קרי, מאחר ומזמן לא דיברנו, אנחנו סוחטים אותך כמו לימון, אתה יודע, אתה תשאר פה עד מחר, אבל ממש לסיום באמת אני רוצה לשאול אותך, תגיד, מבחינת הנועל והפיקוח בקלפיות, מה שסיפרת קודם, שזה בהחלט מעודד ומעניין, ואני רואה גם כאן את התגובות של הצופים שלא הכירו את כל הנועל הזה, אדם שנכנס לקלפי, על פי הנועל צריך לקבל את המעטפה מהחברי ועדה שמה, או חברי ועדת הקלפי, או חברי הקלפי, מקבל את המעטפה והולך ומצביע. נכון? זה הנועל. זאת אומרת, הוא לא יכול להיכנס עם מעטפה. בוודאי, בוודאי. מעטפה חתומה. אז מסכן ליברמן. על ידי המזכיר והיושב ראש. מסכן מי? מסכן ליברמן. הם שמה היו נותנים מעטפות, ראינו בבחירות הקודמות, נכנסו עם מעטפות מראש, עם הפתק. זאת אומרת, אסור להיכנס עם פתק עכשיו. תשמע, ליברמן הוא מסכן בגלל בגלל המהות, בגלל זה שהוא כל כולו מונע משנאה וכל כולו מונע מפלגנות ולנסות לסכסך את אזרחי ישראל אחד בשני. אני מקווה שהדבר הזה יעבור מהעולם. 30 שנות שליחות ציבורית, אפשר להגיד עליו 30 שנות השתלחות ציבורית.
כל מה שהוא עושה זה רק משתלח, מסכסך ומפלג. לא ניתן לו כמובן לזייף אם הוא עשה, אם הוא עשה זאת בעבר. הפעם הזאת אנחנו מפקחים ובודקים, כמו שאמרתי, בצורה הדוקה, ונקווה שהמפלגה שלו תעבור מן העולם. מעניין. חבר הכנסת שלמה קרעי, דוקטור שלמה קרעי, הליכוד, תודה רבה לך, והמשך בוקר שקט. תודה, בועז, בגלל. שיהיה בוקר טוב, וגם סוף שבוע טוב. וחודש טוב גם מחר. אמן, אמן. אמן, אמן. שיהיו בשורות טובות. טוב, תמיד כיף לשמוע אותו. אתה רואה גם את התגובות. ג'וליה חסן כותבת כאן, שלמה קרעי נכס לליכוד, וכפרה עליך, ועוד ועוד. אוהבים אותו. צריך לומר, גדי, בעניין הזה, ותמיד זמין כשנותנים לו לדבר, אתה יודע. הנה, אני שמח שישרו לו, אבל בערוץ 20 הוא מדבר, הוא דיבר למרות הכל. כן, לא הרבה, לא הרבה, אבל דיבר, אתה רואה, אצלנו לא דיבר כבר הרבה זמן, והנה, חזר, נפתח הצוהר, פתחו את ה... בליכוד לכולם לדבר. טוב, זה מעניין באמת מה קורה, ולמה הזכרתי, גדי, את הנושא של ליברמן? כי הראינו באחת ממערכות הבחירות מהשלישייה הקודמת, אני חושב האמצעי... לא זוכרים. כן, אבל היה איזה סרטון של איך הם משכנעים אנשים להצביע לליברמן, ונותנים להם פתקים, וכאילו תיכנסו כבר עם הפתק פנימה. והפיקוח הזה יכול להיות שימנע גם את זה, וזה מעניין בהחלט. בהחלט מעניין לראות, יש פיקוח בבחירות האלה, אז לכל מי ששואל מצלמות, הנה, קיבלנו את התשובה, ובין השאר יעקב פרץ שלנו ככה, מנהל את העניינים האלה. אז הנה, חידשנו וסיפרנו כאן גם את זה. אנחנו נצא להפסקה קצרה, אחר כך עוד רעיונות, עוד דברים מעניינים, מיד. חזרנו, ובועז, אתה קיבלת אתמול רעיון בלעדי עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, ותשמע, הוא אמר שם דברים בהחלט מאוד מאוד מעניינים. תשמע, אני חייב להגיד לך, בוא נדבר על הדברים מאחורי הכלעים. אדם רגוע, נינוח, שים לב לכל מי שרוצה להחליף אותו, או כל מי שמדבר נגד, אנשים שמגיעים לאולפנים ומצפנים וזועמים, והטון דיבור עולה, יורד. ואצל נתניהו, אני גם חייב להגיד אולי עוד נקודה שאנשים לא יודעים. מעולם, מעולם, ואני לא אומר את זה כי יגידו עכשיו טוב, זה כי זה אתה. זה כולם, שמאל ימין, מי שלא מראיין את ראש הממשלה, הוא טוב. מעולם לא שואל על מה מדברים איתו, על מה לא מדברים איתו. תבוא, תשאל מה אתה רוצה. ואני אומר לך שאצל כולם, כמעט כולם, כמעט כולם, זה אחרת. מה, תשאל אותי, מה נדבר, אולי תשאל גם זה, אולי גם תגיד זה. ואתה רואה איש רגוע, איש נינוח. גדי, אתה רואה... מתי הוא נח, אגב? עד שתיים בלילה הוא נח, מתי הוא נח? לא נח, מתי? ראיתי גם אתמול עייף, אבל הוא עובד, הוא איש שעובד כל הזמן. אבל אני חייב לומר לך, גדי, מנהיג. אין בכלל משחקים. מנהיג, אתה רואה את האדם, יש אילה סביבו, לא יעזור כלום. ואני מכיר את ראש הממשלה, עשרות פעמים ישבתי איתו, אני מכיר אותו באמת טוב, ואני אומר לך, בכל פעם מחדש, זה פשוט מדהים לראות את האיש הזה. זכינו. טוב, אז אתמול אתה אומר, קדי, ראיינתי את ראש הממשלה בנימין נתניהו. אומר, כולם ראו. אז כן, לא, אבל אתה אמרת, אז אני מסכים איתך. אני זוכר, זה היה אתמול בבוקר, כמו בגשש. אז הנה, בואו נצפה ברעיון הבלעדי שערכנו אתמול בערוץ 20. הנה. ערב טוב, אדוני ראש הממשלה. ערב טוב. הגיע הזמן להוריד מסכות. כן, הגיע הזמן. אז אולי דווקא בנושא הזה של הקורונה, שנה אתה מנהל את המשבר הקשה הזה, משבר עולמי. אנחנו מקבלים מחמאות ברחבי העולם על הניהול. מתי אולי הבשורה שאתה יכול לתת לעם ישראל, מתי אנחנו נתחיל לראות את היציאה מהמשבר הזה וחזרה לשגרה? קודם כל בזהירות, משום שיש כאן בעצם נגיף חדש. זה מוטציה או וריאנט של מוטציה, כמו שקוראים לזה, הבריטית שהיא טסה במהירות, היא מכה בכל העולם. שמעתי עכשיו שבאירופה מדברים על סגרים עד אפריל. אנחנו מתחילים לשחרר. ביום חמישי, בצורה זהירה, את מערכת החינוך מהגיל הרך, אבל בזהירות, ואחר כך אנחנו נביא דרכון ירוק לפתוח בהדרגה את המשק. מי שיתחסן יוכל ללכת ל... מופעי תרבות, יוכל ללכת למשחקי כדורגל, יוכל ללכת לפעילויות אחרות, ואנחנו מקווים שבמהירות נחסן את כל שארית האוכלוסייה הבוגרת בישראל, קודם כל אלה שמעל גיל 50 וגם הצעירים מתחת לגיל 50.
כי הם יכולים לקבל קורונה, ואולי הם בפחות סכנה, אבל הם בסכנה שיהיה להם מחלות שיעוריות לכל החיים, וזה אסור שיהיה. אנחנו רוצים לחסן את כלל האוכלוסייה תוך כמה שבועות, ובמצב הזה כמובן המשק ייפתח כולו. אתה מוטרד מזה שיש ירידה בכמות המתחסנים? בטח, איזו שאלה. זה לא במספר, מספר המתחסנים כל הזמן עולה, אבל הקצב יורד, משום שהאנשים המבוגרים הבינו שהסכנה גדולה להם, כי שם מרוכזת, מעל גיל 50, עיקר התחלואה ועיקר התמותה, כמעט 97% מהמתים ו-93% מהחולים קשה נמצאים מעל גיל 50. אבל אלה שמתחת, קודם כל יכולים להדביק את אלה שמעל, ושנית, אלה שמתחת יכולים להיות חולים עם מחלות שיכולות לפקוד אותם לכל החיים, לכל החיים, כל מיני בעיות במערכת העצבים ובעיות מוטוריות ובעיות קוגניטיביות, כלומר, דברים קשים, ולכן אני אומר לאנשים, לכו להתחסן, יש לנו פריבילגיה שאין לאף מדינה. הבאתי מיליוני חיסונים למדינת ישראל, יש לנו חיסון לכל אזרח, ואתה מתחסן פעמיים, אחרי 3 שבועות פלוס שבוע, נגמר העניין, אתה ב-95% בחוץ. חוץ לסכנה, ואתה יכול ללכת ובאמת לפקוד את כל האתרים וכל הדברים שאתם רוצים לפקוד, כחלק בחזרה לשגרת חיים, חוזרים לחיים עם החיסונים, אז לכו להתחסן. הזכרת, אדוני ראש הממשלה, את מערכת החינוך קודם, ויש טענות כאלה ואחרות במערכת החינוך שהממשלה לא תפקדה כראוי בנושא של מערכת החינוך. כל הזמן יש טענות, הם טוענים כל הזמן, אבל כשאני מסתכל עלינו לעומת מדינות אחרות, אני מסתכל קודם כל, כל אחד שהולך, כל אחד שנפטר, ואני יודע מה זה משפחה שכולה, זה דבר קשה מאוד. קשה מאוד, חוויתי את זה על בשרי. וכשיש לנו אנשים שהולכים לעולמם, זה פשוט חורבן של המשפחות. אבל כשאני מסתכל על מדינות אחרות בגודל שלנו, הולנד עם 14,000 מתים, יש לך את בלגיה עם 23,000 מתים, שוויץ, שוודיה, הרבה יותר מאיתנו, אנחנו ניהלנו את זה נכון, זה קשה, וצריך לקבל החלטות לא פופוליסטיות, וצריך גם לפעמים להתווכח ולדפוק את היד על השולחן, כפי שעשיתי, פשוט לדפוק על השולחן ולהגיד, זהו, צריך לעצור את זה, צריך לעשות סגר, ולצאת בהדרגה מהסגר, זה לא קל, אבל זה מה שנדרש ממנהיגים, ואני חושב שאנחנו גילינו את המנהיגות הדרושה, ועובדה שכל העולם מסתכל עלינו ומביע הערכה. מורים, ישראל היא אלופת העולם בחיסונים. ישראל, אומרים, הלוואי שהיו עושים במדינות שלנו, ואנחנו מדברים על המדינות המתקדמות ביותר בעולם, הם אומרים, הלוואי שאנחנו היינו עושים מה שאתם עשיתם בישראל. יזמת תוכנית כלכלית חשובה, והיועמ"ש כל הזמן מנסה לעצור, אז מה, זה נבלם? תראה, אנחנו נתנו המון. לעסקים, לעצמאים, לאזרחי ישראל, משום שהקורונה גובה גם מחיר כלכלי. אבל יש עוד תוספת, יש עדיין, הקורונה לא נפסקה, עדיין יש עסקים שלא נפתחו, הם צריכים עזרה. חוץ מזה, אנחנו רוצים גם לתמרץ את הפתיחה ולהיות הכלכלה שצומחת הכי מהר בעולם. אנחנו נצא ראשונים מהקורונה, אנחנו נצמח מהר יותר מכל הכלכלות בעולם. אבל כדי לעשות את זה, צריך להכיר שהקורונה לא מפסיקה, היא לא לקחת פסק זמן בבחירות. אולי אני צריך גם להפסיק להביא חיסונים, כי זה טוב לבחירות, כן? מה זה השטות הזאת? זה דבר שהוא לא יאומן. יועצים משפטיים, תפקידם לייעץ. תפקידנו להחליט. ופה יש, הייתי אומר, בלבול מושגים וטירוף מערכות במדינה שלנו. אגב, הזמנתי פעם את נציג ה-OECD, המדינות המתקדמות, והוא אמר לי, אצלכם, הוא אמר את זה בממשלה, יש יותר בירוקרטיה, יותר משפטיזציה מכל מדינה אחרת שחברה בארגון המדינות המתקדמות, ה-OECD. אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר בימים של שגרה, אבל כשאנחנו נלחמים במגפה, נלחמים בה גם בריאותית וגם נלחמים בה כלכלית, אנחנו צריכים לקבל את ההחלטות בזמן. ואני מקווה שבני גנץ וכחול לבן יאשרו את התוכנית הכלכלית הזאת שאזרחי ישראל משווים לה, העצמאים משווים לה, העסקים משווים לה. הקורונה לא נעצרת. יחכו עכשיו 4-5 חודשים עד שנקים ממשלה חדשה. מה זה הדבר הזה? צריך לאשר את התוכנית הכלכלית מיד. הציבור הרי מחכה לשמוע את נבחרי הציבור תמיד, והוא לא שומע מבנט, לפיד, שר, את הקריאות לכו להתחסן. מדוע לדעתך? כדאי שהם יעשו את זה. תשאל אותם. מה, זה כדי לפגוע בך פוליטית, לקראת הבחירות? מה אנחנו עוסקים? אתה יודע, הייתה ישיבת ממשלה מאוד סוערת, ואני אמרתי, תפסיקו כבר עם הפופוליזם הזה. תפסיקו עם הפוליטיקה הזאת, תתעלו מעל הפוליטיקה. אנחנו באמת, כולנו בגורל אחד.
אתה יודע, כשאני מביא את מיליוני החיסונים האלה, ואני הולך לציבור החרדי או לציבור הערבי, אני אני מביא את זה לכולם. כשאני מביא את הסיוע הכלכלי, אני מביא את זה לכולם. כשאני מביא הסכמי שלום, אני מביא את זה לכולם. כשאני שומר על הביטחון, אני שומר על כולם. מול איראן, שאנחנו עומדים בגרוף ברזל, בסוריה, במקומות אחרים, אנחנו עושים את זה בשביל כולם. אז אני מציע שניכנס הייתי אומר, לתבנית המחשבה הזאת, תבנית העשייה הזאת ותבנית האמירה הזאת, צריך לעשות את הדברים הנכונים בשביל כולם. וזה אומר להתחסן כולם ולעזור כלכלית לכולם. ברשותך, אדוני ראש הממשלה, אני רוצה לעבור קצת לפוליטיקה, בחירות, סקרים, מציגים לפחות, מי שמאמין בסקרים, שהליכוד קצת בירידה לעומת הבחירות הקודמות. זה מה שאמרו לי בפעם הקודמת. אם תסתכל איפה היינו בפעם הקודמת, לעומת איך גמרנו, אתה תראה את הפער. אם כך, אנחנו מצבנו מצוין, כי אנחנו כנראה נקבל יותר ממה שקיבלנו בפעם הקודמת. אבל זה, אני אומר לך, אתה שואל אותי, היום הפוליטיקה, אתה יכול לשים אותה רגע בצד, ואני אגיד לך למה. כי האזרחים בישראל, המוני אזרחים, יודעים מי מביא להם מיליוני חיסונים, יודעים מי הביא את כלכלת ישראל למצב שהיא מדורגת, אם אינני טועה במקום הראשון או השני, ואולי אני טועה השלישי, במדינות המתקדמות מבחינת המצב הכלכלי שלנו, דירוג האשראי שלנו, שהוא גבוה מאוד, נשאר ללא שום שינוי, עם תחזית טובה של סוכניות הדירוג של האשראי, וזה לא סוכניות הדירוג באולפני הטלוויזיה, כן? זה אנשים רציניים. אז מבחינה כלכלית הם יודעים מי הביא את ויביא את המצב, יודעים מי הביא את מיליוני החיסונים, מי הביא ארבעה הסכמי שלום היסטוריים, מי עומד מול איראן ושומר על הביטחון יום יום וסביב השעון. אני עובד פה עד, בדרך כלל עד 2:00 לפנות בוקר, אני לא מגזים. או שאני מדבר עם ראשי החברות של פייזר ומודרנה, אני מדבר איתם כבר עשרות פעמים, כדי לוודא שאנחנו מקבלים את מיליוני החיסונים, כולל מיליון חיסונים נוספים שקיבלנו ביום ראשון, ועוד מיליונים שנביא גם להמשך. במקביל מצלצל הטלפון האדום בגלל פעילות כזו ואחרת, וגם עוד דברים שמעסיקים אותי ממש סביב השעון, ציבור יודע את זה. ועכשיו בסוף, בבחירות האלה, אם אתה רוצה לדעת, התמצית של העניין, זה בוחרים ראש ממשלה. והבחירה היא נורא פשוטה, זה או אני או יאיר לפיד. ושאזרחי ישראל יחשבו מי ימשיך להוביל את הכלכלה וישקם אותה אחרי הקורונה, אני או לפיד. מי ישמור על הביטחון מול איראן, אני או לפיד? מי יעמוד מול לחצים בינלאומיים שצפויים להגיע, אני או לפיד? מי יוציא אותנו מהקורונה הבריאותית ויביא עוד ועוד חיסונים, אני או לפיד? זו הבחירה של הבחירות האלה. הבחירות הקודמות כחול לבן היו עם סיסמה של להבריא את מערכת הבריאות, ובסוף אנחנו שומעים בעולם שמערכת הבריאות מובילה בכל העולם, אז שוב סיסמת בחירות וזהו. מה, הם אמרו שהיה עשור עבוד למערכת הבריאות, הם רק שוכחים לספר, כן? באמת, כדאי שיצטיידו בעובדות. בעשור הזה אנחנו כמעט הכפלנו את תקציב הבריאות. האוכלוסייה שלנו לא גדלה פי שניים, היא גדלה בשליש. אנחנו כמעט הכפלנו את תקציב הבריאות. והיום כולם מדברים על מערכת הבריאות שיש לנו, מדברים בשבחה, בצדק דרך אגב. אבל כמובן זה מרכיב אחד, ויש לנו את יכולת ההפצה הגדולה הזאת של הגענו עד 250,000 מחוסנים ביום. זה לוקח שבועות במדינות גדולות, גדולות אחרות. אבל אני אומר, הדבר החשוב ביותר מבחינתנו, זה כמובן שילכו להתחסן, יש לנו את החיסונים, בוא נצא מהקורונה יחד, זה בידינו. אתה אוהב לקרוא ספרים, הזכרת את בנט קודם, קראת את הספר שלו? לא. אין שום רצון לקרוא? יש הרבה ספרים בתור עדיין, אני קורא הרבה. אם כבר אנחנו מדברים על בנט, הוא מדבר על עצמו כראש ממשלה, למרות הסקרים ש... פחות מחצי מהליכוד, אבל מדבר על עצמו כראש ממשלה, אם הוא יבוא כשותף לקואליציה וידרוש רוטציה, זה עוד פעם תהיה לנו ממשלה כזאת, אתה תסכים לסיפור כזה אחרי הבחירות? אני חושב שכולם רבו נחת כבר, סבעו, כן, מהרוטציה. צריך ראש ממשלה אחד ולא... ואם נקבל מספיק קולות, ונקבל. אם יש לנו הזדמנות היסטורית, היסטורית, להקים ממשלת ימין על מלא, להשיג את הממשלה של חלומותינו, כן? ממשלת ימין על מלא, אבל בשביל זה צריך ליכוד אחד גדול. וכמובן שהשמאל והתקשורת מנסים לפצל אותנו, מנסים לפצל את הימין בכל מיני פלגים כאלה, כי הם מבינים שזה יאפשר, זה יביא רק לדבר אחד, לממשלת שמאל של לפיד, בראשות לפיד, הם מבינים את זה. כשאתה מדבר על פלגים... ולכן צריך, אני אומר, צריך לבוא ולהצביע לליכוד גדול, ואנחנו מנצחים
אני אומר לך, בענק. כשאתה מדבר על פלגים, זה מה שאומרים על הציונות הדתית, תוקפים את ההסכם העודפים שחתמתם איתם, יש גם בליכוד כאלה שאומרים שלא נשב עם בן גביר. בן גביר לא יהיה חלק מהממשלה. בן גביר הוא עשה בלוק טכני עם, עם הציונות הדתית, הוא יהיה מן הסתם בקואליציה, כמו שהיה בזמנו בן ארי. אבל מעניין שכל אלה מדברים על זה, לא מדברים על, על כך שלפיד יקים יחד עם, עם פלגי הימין, אם ילכו איתו, עם ממשלה, עם איבא יזבק, או עם מספר 7 במפלגת העבודה, שאמרה שהיא לא קמה לצפירה ביום השואה. נו, בסדר, זה בסדר, כן? אז עם כל הכבוד, זה צביעות לשמה, ואף אחד לא קונה את זה. אתה מודאג מהרוח החדשה מארצות הברית, ביידן, בית הלבן? אני מכיר את ג'ו ביידן, את הנשיא ביידן, כבר קרוב ל-40 שנה, ויש לנו ידידות אישית. זה לא אומר שלא היו לנו הסכמות. ואני מניח שיהיו כמה, אולי בנושא איראן, ואולי בנושא הפלסטינים, זה נכון. אבל שוב, השאלה שאתם צריכים לשאול, מי יעמוד מול הלחצים האלה? מי ישמור על האינטרסים החיוניים של מדינת ישראל? אתה יודע מה? אני אשאל את זה אחרת. מי כבר עמד איתן מול לחצים כאלה? מי עמד ומי יעמוד, אני חושב שהתשובה ברורה. וזה רק מחזק את ההבנה של רבים שצריך להמשיך עם ממשלת הליכוד ועם ראש ממשלה חזק מהימין, וזה מה שמנסים להפיל פה. וכולם מתגייסים, כל היריבים שלנו בפוליטיקה מנסים להתגייס לזה, אבל נדמה לי שהציבור, אתה יודע, היום קרוב לפי בדיקות שלנו, בערך 75%, כמעט 80% מהציבור, או 70% מהציבור, הוא ציבור שמגדיר את עצמו ימין. זאת אומרת, יש לנו הזדמנות חד פעמית, פעם בדור, להקים ממשלת ימין על מלא, בואו לא נפצל את הקולות, בואו לא ניתן להם להחמיץ את ה... לגרום לנו להחמיץ את ההזדמנות ההיסטורית. צריך להצביע כולם לימין מלא, ולא למפלגות שילכו עם השמאל. אתה יודע את זה. אז אתה יכול... שר אומר שהוא... שר קשר... שר ואלקין מחרימים אותך, אתה יכול להבין את זה? לא, הם קשרו את גורלם ללפיד, ולפיד לא יכול להקים ממשלה, לא יכול להקים ממשלה בלי המפלגות בשמאל, בלי מרץ ובלי המשותפת וכו'. הוא לא יכול, הוא לא יכול. ובנט קושר את גורלו לשר, ולכן רוצים לממש את החלום של ממשלת ימין, שזה בידינו, תצביעו לליכוד. כמובן, יש את הממשלות מימין לנו שהם שותפים טבעים איתנו, הם לא הלכו לשם, הם לא הלכו לשמאל. הממשל האמריקאי העלה שוב את נושא רמת הגולן על הפרק. התייחסת לכך, אמרת רמת הגולן תישאר תמיד שלנו. נו, אני הוכחתי את זה. אני כבר ראש ממשלה בלי עין הרע, כן? ועמדתי איתן על הגולן בכל מיני דרכים. עמדתי, שמרתי על הגולן, הבאתי הכרה האמריקנית של הנשיא טראמפ בריבונותנו ברמת הגולן, ואני אומר לך, הגולן תמיד יישאר חלק ממדינת ישראל הריבונית. אתה שומע, אדוני ראש הממשלה, את הקולות מאג? יש איזה מהלכים מאחורי הקלעים שנעשים בעניין הזה? טוב, זה, מה שיש שם זה שערוריה שאין כדוגמתה. ייתכן מאוד שאנחנו נתבשר בימים הקרובים. שהתובעת בהאג החליטה לפתוח בחקירה על פשעי מלחמה נגד מדינת ישראל, ועל מה? על מה פשעי המלחמה שלנו? זה פשוט, זה בית משפט פוליטי מוטה, ועל מה הם רוצים לתפור לנו את התיקים? על שני דברים. אחד, על כך שיהודים חיים במולדתם, חיים בירושלים, וזה פשע מלחמה. פשוט בלתי נתפס, כי אנחנו פה רק 3,000 שנה בירושלים, ובארץ ישראל יותר מזה. אז זה פשע מלחמה אחד. אתה יודע מה השני? זה שהחיילים שלנו, הגיבורים שלנו, שהם מגינים עלינו, תוך כדי זה שהם עושים את המאמצים שאף צבא לא עושה יותר מהם, להימנע מפגיעה באזרחים, כשהם מגינים עלינו מפני טרוריסטים שיוצאים מגדרם כדי לפגוע באזרחים, לרצוח את ילדינו, לשלוח רקטות על ערינו, ללא הבחנה. אותנו הם רוצים להעמיד על פשעי מלחמה, ואת אלה, למשל את המשטרים, הדיקטטורות הברוטליות של... איראן וסוריה שמבצעות פשעי מלחמה כל יום שני ורביעי, אותם אפילו לא חוקרים. זה אבסורד. כל הדבר הזה הוא מגוחך, הוא אבסורד, ואנחנו נעמוד, אני אדע לעמוד, וכולנו יחד נעמוד נגד האבסורד הזה, ולא ניתן, לא נגן על החיילים שלנו שמגינים עלינו, ונגן על המדינה שלנו. עד כאן החלק הראשון של הרעיון עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, הפסקה קלה, ומיד חוזרים לחלק השני.
תודה שחזרתם, בואו נמשיך ונצפה ברעיון הבלעדי שערכתי עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. הבאת אדוני ראש הממשלה ארבעה הסכמי שלום, של שלום תמורת שלום, לא מה שבשמאל תמיד דיברו עליו, ודובר על כך שעוד הסכמים בדרך, זה עדיין על הפרק? ועוד איך. זה ייקח קצת זמן, אבל התשובה היא כן. קצת זמן בגלל הממשל האמריקאי היום, או שבגלל עניינים אחרים? אבל אני רוצה להגיד לך, זה לקח יותר זמן ממה שאתה חושב. זאת אומרת, זה מגעים שהבשילו לאורך השנים, אני לא אספר לך על כל המגעים שלי, עוד לפני ממשל טראמפ, אני חושב שמדינות במרחב הבינו שישראל היא לא רק שלא האויב שלהם, היא בת הברית החיונית שלהם, גם לעמוד מפני התוקפנות של איראן, והם יודעים שאני מוביל את העמידה הזאת, הבינלאומית הזאת, גם כשקל וגם כשקשה, במשך שנים, וגם הם מבינים שבמדינת ישראל עשינו פה כלכלה חופשית, כלכלה תוססת, כלכלה טכנולוגית, כלכלה של יזמות, והם רוצים ליהנות מזה, ואתה רואה את המפגש, הוא מדהים, בין אזרחי ישראל ואזרחי איחוד האמירויות, או בחריין, או מרוקו, זה פשוט מדהים. אתה רואה גם את השלום החם הזה, שפתאום פורץ כמו איזה הר געש, אתה יודע, כבר יש עסקאות במונחים של מיליארדים כבר, שעוד לא הספקנו לזוז. זה שינוי של ההיסטוריה. זה שינוי של היחסים בין יהודים וערבים מחוץ לישראל, ואני אומר לך, זה גם שינוי של היחסים בין יהודים וערבים בתוך ישראל. ועל רקע הזה שר ערבי? הרקע הזה שר ערבי, שמבטא את הרצון שלי, שכל אזרחי ישראל יהיו שותפים לנס הזה שנקרא מדינת ישראל. ואני אומר לך, יש המון אזרחים ערבים, המון. אני הולך לכפרים, הייתי בערערה בנגב, יישוב בדואי בנגב, זה היה מרגש בצורה בלתי רגילה. אני באתי לדאוג שהתחסנו, כי יש להם שיעורי החיסון שלהם נמוכים יותר, ואז הם מאוד פגיעים. וכמובן, כל אלה שלא הולכים, אחר כך מאתגרים גם את מערכת הבריאות שלנו, ואז אחרים לא יכולים לקבל טיפול. אבל קודם כל בשביל עצמם. באתי לשם, היה שם רופא, מנהל בית ספר בן 35, צעיר, נמרץ, קיבל חיסון. אמרתי, יופי, תעלו את החיסונים, וזה אגב עולה. אמרו לי שבעקבות הביקורים שלי זה עולה. אבל מה שרציתי לספר לך, אני יוצא משם, וברחובות של ערערה עומדים צעירים על המדרכות, המוני צעירים, וצעירות על הגגות, ואני אומר לאיש הביטחון, תעצור פה. הוא אומר, ראש הממשלה, זה לא מתוכנן, תעצור. הוא עוצר. אני רוצה לפתח דלת. ראש הממשלה, אתה לא יכול לצאת. תפתח את הדלת. אני הולך אליהם, רק ל-60 שניות, ואיזה שעגות של שמחה. אבו יאיר, אבו יאיר, אבו יאיר. אתה יודע, אני אומר לך, נקבו לי דמעות בעיניים, אני לא מגזים. זה מרגש בצורה בלתי רגילה. זה שינוי, הם רוצים... אני אומר להם, תהיו חלק מהשלטון, פשוט המפלגות האלה שלא עשו בשבילכם כלום, ורק מקצינים, ורק הולכים לנרטיב הקיצוני ביותר שיש, שבעצם קורה לחיסול המדינה. תהיו אתם חלק מהמדינה, תבואו איתנו. ואני אומר לך, ההיענות היא מדהימה, ואני חושב שהם יודעים שאנחנו לא באים רק עם הבטחות, אנחנו באים עם קבלות, עם תוכנית גדולה שהבאנו כבר לתשתיות בחברה הערבית. 9 תחנות משטרה שבנינו בשנים האחרונות. אתה יודע כמה בנו לפני זה? אחת, פי 10. והסכמי שלום עם 4 מדינות ערב, שהרשימה המשותפת הצביעה נגדם. הצביעו נגד הסכמי שלום היסטוריים בין ישראל למדינות ערב. זה פשוט, אז הם מבינים את זה. והם באים, והם יודעים שאנחנו, ורק אנחנו, נטפל במגפת הפשיעה הזאת, שיש שם, יש שם פשיעה נוראה, אנשים מפחדים לצאת מהבתים, אמהות מפחדות לשלוח את הילדים והילדות לרחוב, כי יהרגו אותם. והם רואים, מבינים שאנחנו נחושים לחסל את זה, כמו שהממשלות בראשותי חיסלו בעצם את הפשע המאורגן בחברה היהודית, וככה נעשה גם שם. הם מבינים את זה, ולכן הם באים אלינו, תאמין איזה פרק חדש ומעודד, אופטימי, לכל אזרחי. אני רוצה לשאול אותך, אדוני ראש הממשלה, לקחת השבוע חלק בדיון המשפטי, הדיון שלך. אומרים כל הזמן בשמאל שאתה מנסה לדחות את הדיונים שלך בבית המשפט. מנסה לדחות את המשפט. אתה יודע שעוד לא ביקשנו אפילו פעם דחייה אחת, אפילו פעם אחת. אף אחד לא יודע את זה. אבל מנסים, זה לא שאנחנו מנסים לדחות, זה מנסים להקדים. טוב, המשפט הזה, תראה,
אני חושב שרוב האזרחים יודעים שזה תיקים תפורים, שיש שם הדחת עדים, סחיטה באיומים נגד עדים, טיוח מסמכים, ניגודי עניינים מכאן עד כפריסין, תחילת חקירות נגדי בניגוד לחוק יסוד, בלי אישור של היועץ המשפטי לממשלה, ועוד ועוד ועוד. אז התיקים האלה מתפוררים, ממש מתפוררים. אבל הם רוצים איכשהו להביא, להקדים, הם רוצים להקדים, בניגוד להנחיה מפורשת, לנועל שקבע נשיא בית המשפט העליון אשר גרוניס. על סמך, אתה יודע, ניסיון של שנים, הוא אמר, תשמע, במגה תיקים, כך הוא כתב, במגה תיקים, הזמן המינימלי שצריך לעבור מגמר השלב של התקדימים, קוראים לזה, כן? שזה, אנחנו עוד לא גמרנו אותו. עד תחילת התיקים, זה בין 90 יום, זאת אומרת, 3 חודשים ל-4 חודשים. זה הזמן המינימלי שהוא אמר. זה למגה תיקים. פה מדובר במגה של המגה של המגה של התיקים. כן? פתאום הם רוצים להקדים, להקדים. אז ברור שהם רוצים להעלות את העדים עוינים, ואז אתה לא יכול להשיב, כי אתה יודע, התור של הסנגוריה בא הרבה יותר מאוחר. בקיצור, זה נראה כניסיון להביא להתערבות גסה בבחירות. והם עשו, איך אומרים, לצערי, הפרקליטות כבר עשתה את זה. היא עשתה את זה כשהביאה את כתב החשדות נגדי לפני הבחירות. הביאו את השימוע לפני הבחירות. היו כמה בחירות. הביאו את כתב האישום נגדי ממש לפני הבחירות, שהייתי בוושינגטון, במפגש היסטורי עם הנשיא טראמפ, ממש באותן דקות. אז זה ברור שאם יעשו דבר כזה, זה יהיה התערבות גסה בבחירות. אני לא מאמין שבית המשפט יעשה צעד כזה. מה גם שנשיא בית המשפט העליון אמר שאסור לעשות את הדבר הזה, שצריך לחכות 90 יום עד 120 יום. ולכן אני מקווה שהם לא עשו את זה, כי זה רק יתפרש. זה אגב יעבוד הפוך. זה אני רואה כבר. אתה יודע, ביום שהייתי ב... הלכתי למשפט, באתי, התייצבתי, נתתי כבוד לבית המשפט, באתי מוקדם, חיכיתי עד שהם אמרו שאתה יכול ללכת, שנשארתי עוד קצת, ויצאתי. ואנשים דיברו איתי, ואנשים, היו להם דמעות בעיניים, הם הרגישו את הפגיעה בהם, וזה צריך לראות את האפקט העצום הזה. ואני אומר לך, אז לכן זה יעבוד הפוך, אבל תראה, אנחנו ננצח בלאו הכי. אני לא צריך לנצח ככה. גם ככה האמון במערכות האלה הוא נמוך, ובטח יש שם הרבה רפורמות לעשות, אבל לא צריך למוטט את האמון עד אפר. גם הקשיבו לך ולא הגיעו לעודד אותך ולתמוך בך במשפט. הציבור הקשיב, מה שלא קורה כאן בבלפור אף פעם. אוקיי. אבל אני ביקשתי, אני אמרתי, בזמן הקורונה, בזמן שאנחנו באמת בשיא התחלואה, הדבר האחרון שצריך לעשות זה ללכת להתקבץ, להתגודד, ואמרתי להם, תשמרו על הבריאות שלכם, תשמרו על החיים שלכם, אני אסתדר בלי שתבואו, זה בסדר, אני מאוד מעריך את זה, שלא תטעה, אבל בואו נשמור כולנו על הכללים. כולם, דרך אגב, גם משמאל וגם ימין. אדוני ראש הממשלה, מודה לך מאוד על הרעיון הזה, תודה רבה. תודה לך. כן, גדי, ראינו את הרעיון עם ראש הממשלה. אמרתי לך, אני נוח, רגוע. הוא לא קרא את הספר. הוא לא קרא. תרם מספיקותי לעיין בספר. זה גם גשש, לא? כל פעם גששים. טוב, זה הרעיון עם ראש הממשלה, ואתה רואה כאן את התגובות. ראית ברשת החברתית בזמן הרעיון. פרגונים, פרגנים לראש הממשלה. הציבור ו... שמע, אסור לש... הוא הביא את החיסונים, נקודה. בוא, מה שלא יעשו. כן, האמת שדיברנו על זה, אני ואתה, אתה יודע, שהנה, אנחנו יכולים, אני ואתה יכולים עכשיו להסתובב בלי מסכות לצורך העניין. לפיד אמר 5 חיסונים, נכון? תזכיר לי, נכון? אמר בינואר, אולי יהיו 5 חיסונים, כן. טוב, זה יאיר לפיד, ובטח הוא גם קידם אולי את הפוסט הזה בכסף, מעניין. טוב, אבל זה יאיר לפיד. זהו, חברים, זאת השעה הראשונה שלנו. עוד מעט אנחנו נהיה עם השעה השנייה כאן של בוקר טוב ישראל, יש לנו עוד מרואיינים מעניינים. ננסה גם את איתמר בן גביר לשמוע מה הוא אומר על הדברים האלה עם ראש הממשלה. הפסקה קלה, מבזק, ואנחנו חוזרים. בוקר טוב ישראל, חזרנו לשעה השנייה שלנו. זה היה אתמול בבוקר, גדי, מה נעשה? בזמן משחק. בזמן משחק. טוב, אז הנה מצטרף אלינו עורך הדין איתמר בן גביר, איתו תמיד אנחנו נחייך. בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר אור, חברים.
הנה, נשמעת גם רפי גינת לרגע, עם הבוקר טוב הארוך הזה. ומי שלא יודע, איתמר בן גביר היה קשר בביתר ירושלים, נכון? כן, כן, הייתי, אמרו לי על מיליאן קטן, אבל אתה יודע, מאז עברו הרבה מים. ו... באמת? הבטן שלי נראית כמו כדור אמנם, אבל זהו, מאז... הוא הבקיע במערת המכפלה. לא, אבל הוא היה באמת, יש תמונה של, שהוא הבטיח לי, ועוד לא קיבלתי עד היום, כי הוא לא מוצא אותה, אתה יודע. בועז, מה שאני מבטיח, אני מקיים, אתה יודע, אתה תמשיך לשחקק, אז אתה תקבל כן, את התמונה. כן, אז תגיד, גם מה שמבטיח ראש הממשלה הוא יקיים, שאתה לא תשב איתו? לא תהיה שר? תראה, אני חייב להגיד לך שזה כאן, אתה יודע, בנימה יותר רצינית, זה לא העניין של האכזבה האישית, עזוב, זה לא הסיפור האישי כאן. אני גם מאלה שחושבים שזה לא משנה מה הוא אומר כרגע, מה שמשנה זה מה קורה יום אחרי הבחירות ומה המספרים. אבל עדיין, בועז, ברשותך, אני מדבר על זה הרבה זמן. יש מגמה אצל חברים בליכוד, ואני אוהב את אנשי הליכוד, אתה יודע את זה. יש מגמה אצל חלקם לפחות, שתמיד אם הם יכולים להקים ממשלה שהיא לא ימין מלא מלא, הם יעדיפו את זה. ב-2009 הם הלכו לאהוד ברק, ואחרי זה היה ציפי לבני. ואחרי זה זה כחלון, אתה זוכר? תמיד שבאנו אליהם בטענות, אמרו לנו, מה אתם רוצים? ומשה כחלון, הוא זה שמונע מאיתנו לעשות כל מיני דברים. ואחרי זה בני גן. ואחרי זה, בקיצור, תמיד יש להם את התירוץ, את השמאלן או המרכז התורן, שמוריד, זה לא בגללנו, זה בגללו. אני מאוד חושב שראש הממשלה, מעניין אותו, אני שמעתי את הרעיון שלו איתך, יכול להיות, כן, עוד פעם, שיש לו, עובר לו בראש שאולי, אולי, אולי, זו הזדמנות מצוינת להכניס איזה מישהו, עוד פעם, סוג של גנץ כזה לממשלה, ולזרוק את הציונות הדתית. אני מקווה שזה לא יקרה, אני מקווה שאם נהיה חזקים... אולי זה לסתום את הפה לשמאל ואחרי הבחירות, כן, להכניס אותך? אני אגיד לך משהו אחד. אתה יודע מה, תמיד אני שומע את האמירה הזאת, הם עושים את זה בשביל הפוליטיקה... הם עושים את זה כדי לסתום את הפה לשמאלנים. למה זה תמיד הפוך לא קורה? תגיד לי, למה השמאל ריבונו של עולם? למה אתה בחיים לא שמעת? עזוב שמאל, אתה יודע מה גדעון סער? גדעון סער, שאלו אותו על מועמדת מספר 7 ברשימת העבודה. לכל הדעות, גברת קיצונית, קוראת לחיילים שלנו נאצים, אומרת שעזה זה גטו. המספר 3 שם זה בלן. בחיים לא תשמע את גדעון סער, קל וחומר, את אמר זנפר, קל וחומר את יאיר לפיד, אומרים, אנחנו לא נשב איתם, אנחנו לא ניתן להיות בממשלה. למה הימין תמיד צריך להתגונן, והשמאל תמיד להתקוף? למה אנחנו תמיד צריכים להצטדק? למה ראש הממשלה לא יכול לבוא להגיד, חבר'ה, בן גביר הוא ציוני, אוהב ישראל, בית משפט עליון נשאר אותו פעמיים בהרכב של 9 שופטים, מה אתם רוצים? מה אתם רוצים? אבל אתה יודע, אם תקבלו יותר מנדטים, ותבואו, ותהיה דרישה שלכם, שאתה תהיה שר, אז הוא לא יוכל להתעלם מכך. מה לעשות, אם תקבלו יותר מנדטים, הוא לא יוכל להתעלם. שם המשחק זה מנדטים. נכון, נכון, אני אולי מזכיר שאנחנו בבלוק טכני, אבל אני מניח שאם אנחנו נהיה גוש ללירה, מה שחסר לראש הממשלה, אין ספק שזה מה שיקרה, אני בזה מזכיר. אז איזה שר תרצה להיות? שר המשפטים? השר לביטחון פנים? זה יהיה מעניין. הוא רוצה להיות השר הערבי. יהיה מעניין, יהיה הרבה דברים. לא, ככה הוא ייכנס. אבל בוא נשאיר את זה יום למחרת הבחירות. אתם יודעים, אני אשמח להתראיין ולהגיד מה אני רוצה ומה החלומות. כרגע מה שמעניין אותי, החלום שלי זה לנצח בבחירות האלה. זה להביא... מה אתה שומע ברחוב איתמר? אתם מסתובבים, אמנם הרחוב לא מלא כמו תמיד, קצת השתחרר, אבל מה אתם שומעים ברחוב? מדהים, מדהים, בועז מדהים, אין דבר כזה. אני אומר מערכת א' הייתי וב' הייתי וג' הרבה יותר מדהים משלושת המערכות, אני מזכיר שבא' קיבלנו 5, לפי הרחוב היום זה ייגמר ביותר. תבין, הרחוב לא קונה את כל הדלגיטימציה. כמה שיאיר לפיד יותר תוקף אותי, הרחוב אומר לי, שמע, אנחנו איתך. הרחוב לא קונה, הוא שומע את אחמד טיבי, שמזדעזע מזה שאיתמר בן גביר יושב בממשלה. אתה מבין, הוא ואיבה יזבק, ויאיר לפיד, והמומדת מספר 7 במפלגת העבודה, מתכננים להקים כאן ממשלת שמאל, שמאל, שמאל שתפנה יישובים, שמאל שתפגע בזהות היהודי של המדינה, שמאל שתנטוש את חיילי צהל, הם זה התכנון שלהם. הציבור לא טיפש, אני שומע את האנשים, שומע את הקולות,
אנחנו כמובן אסור לנו... גם אף אחד גם לא יפסול את המועמדת מספר 7 בתוך מפלגת עבודה, נכון? בוא, דיברנו על כך קודם לכן. הסיכויים הם קלושים שמישהו יפסול אותה ברשימה. ברור שלא. נכון, נכון. אבל צריך להבין, אני, עצר לי, אני אומר באמת, ראיתי את הרעיון אתמול עם ראש הממשלה של בועז, בכאב. לא כאב עליי, ברוך השם, אנחנו נמשיך ונעשה, ואני מקווה שנהיה גדולים, ושראש הממשלה יהיה חייב. אבל אני אומר לעצמי, למה תמיד להתגונן? למה תמיד להגיד, אין לי אחות ואין לי זה, והוא לא יהיה ככה והוא לא יהיה ככה? ביום שיאיר לפיד יגיד שמועמדת מספר 7 של מפלגת העבודה, לא שאני משווה חלילה, אני לא משווה. אבל ביום שהוא יגיד את זה, אני מביא את התפיסה של ראש הממשלה, שהוא יגיד, תראו, הם אומרים ככה, אז גם אני צריך לאזן. אבל איפה אנחנו נמצאים? למה תמיד השמאל תוקף והימין מתגונן? אני אגיד לך, אבל מה, אני אגיד לך מה אני לא מבין, איתמר, באמת. אני אמרתי את זה ואני חוזר ואומר, אני עשיתי איתך שבתות ואני מכיר אותך והסתובבתי איתך וגם בתי משפט ואני רואה את האהבה סביבך וצריך לומר את האמת. ואני, מי שיסתכל עכשיו על התגובות בפייסבוק של השידור, אני מסתכל כאן בפייסבוק 0404 על התגובות, אנשים חולים עליך. למה זה לא מתבטא במנדטים? יש לך הסבר לזה? לא אמרתי למה לא התבטא, אני שואל למה לא התבטא. זה תקרת זכוכית כזאת, בוא. קודם כל, אני חושב, חברים, שזה כן, במועד א' זה כן התבטא. אני מזכיר לכם לכולכם, שבסוף מה שקרה במועד א' זה שבנט ושקד לא עברו, ואנחנו כן עברנו, עם 5 מנדטים. אבל אני כן מסכים שאנחנו אפילו יכולים יותר. אני כן מסכים שבמועד ב', ובטח במועד ג', אנשים אמרו, אין לו סיכוי. היום אנשים ברחוב אומרים, יש סיכוי. אני לא רוצה להיות זכוח, אני כל הזמן אומר את זה לאנשים סביבי, אסור לנו להתנהג כאילו זה בקיא שלנו, אבל אני כן מרגיש, ואנחנו כולנו מבינים, שזה הכי קרוב מאי פעם, בעזרת השם, הרבה תפילות, הרבה מעשים, הרבה עשייה, אני מאמין שיכולה להיות כאן נציגות טובה מאוד לעם ישראל. ואני אקשה אליך, אם... ממש אפשר להקשות על איתמר. לא, מנסה רגע, תן, בוא, אז... אם אתה תראה שכם מספיק מנדטים בבלוק הטכני, והוא לא ייתן לך תפקיד שר, מה תעשה אז? תראה, בוא, אני לא... זו מה נעשה אז, תרחישים כאלה ואחרים, אני לא... אישה, הכל, תרחישים. לא, אני... כי אני אגיד לך, זה היפותטי, אני רוצה להיות חזק. אם הוא לא ייתן לי, אנחנו נדבר ונראה, ובאמת, אני קודם כל לפני השר, ולפני התפקידים, ולא שלא מעניין אותי תפקידים. בזר כל מה זה תפקידים בפוליטיקה, אתה יכול להשפיע בתפקיד. אבל הכי מעניין אותי, זה קודם כל באמת להבין מה הוא רוצה. אם הוא רוצה ממשלת ימין-ימין, זה משהו אחד. זה משהו, אגב, בממשלה כזאת, לא אמורה להיות לו שום בעיה לתת לי באמת תפקיד. ואם הוא לא רוצה ממשלת ימין, ואם הוא לא רוצה באמת לעשות דיניות של ימין, אז זה משהו שני. בוא נראה, אבל מה שברור לי כרגע, זה שאנחנו צריכים להיות חזקים. אם אנחנו לא נהיה חזקים תמיד, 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 הליכוד חיפש שותפים מהמרכז. לא יודע, זה לפעמים עושה רושם שהם פחדים מהמדיניות של עצמם. אני חבר שלי יריב לוין. יריב לוין, אני מכיר אותו באמת, אדם, בעל אולפנים, כשהוא מדבר, הוא מדבר מצוין. אז פתאום אתה רואה שהבן אדם, הוא יודע, הוא תיאורטיקן מצוין, הוא יודע לדבר. אז כשזה מגיע למבחן המעשה, הוא מפחד. מהצנט של עצמו. אני רוצה שהם יפסיקו להיות ככה. טוב, בהחלט מעניין הדברים האלה. אני חייב לקרוא לך רק את התגובות לסיום. חלק מהתגובות, חלק קטן מאוד מהתגובות. בני אלקיים כותב, בן גביר ציוני ויהודי טוב, נשמה טובה, משה בן ישי, בן גביר הוא בן של מלך כולנו. ידידיה כותב, איתמר, אוהבים אותך, חסכת לי הרבה כאב ראש כשאתה לא רץ לבד, בוחר בך אלוף. תשמע, יש, כמו שאמרתי, אוהבים אותך מאוד ברשת החברתית, ואתה רואה גם שזה גם מצביעים של מפלגות אחרות, ובהחלט מעניין, השאלה באמת אם זה יבוא לידי ביטוי בבחירות, לפחות לפי הסקרים, גם הסקרים שונים, איתמר, מכל מערכות הבחירות הקודמות, הם כבר נותנים נכון. לכם את החמישה מנדטים, וזה בהחלט מעניין, המגמה הזאת היא מעניינת. נכון, נכון. שיהיה טוב. בוקר טוב חברים, תמשיכו לעשות את עם ישראל מאושר, שיש מה לשמוע ומה להאזין על הבוקר, ברוך השם. תודה, תודה, חשבונית אחר כך, בוקר טוב ורק בשורות טובות, איתמר. זהו, טוב, תגידו רגע לפני הפסקה, יש לנו שם את הציוד של זקה, חברים באולפן בירושלים? יש, יש, אומרים לי, הנה בואו תראו מה הכנו לכם, או מה נכין לכם. שים לב גדי,
שמחים על זקה מצייצים בטוויטר, שמחים על היוזמה של עיריית בני ברק לחלק שקיות שונט למתחסנים מחר. אנחנו כבר שנה מחלקים שקיות כבר שנה, כן. שנה? כן. שנה יש חיסונים? שלא התחסנו. שקיות לאלו שלא התחסנו. אני פשוט לא רואה מרחוק. אפילו אני רואה כבר. רוצו להתחסן. לא, אני צ'ונט, הספיק לי זה. גדי, תשמע, יום חמישי. אני מוכן להתחסן עוד פעם בשביל לקבל שקית צ'ונט. חכה, אמרתי, גם החיסון שלישי ורבי. לא, אתה יודע, אחר כך בתעודה, תקבל תעודה, כתוב, קיבל צ'ונט, חותמת. טוב, יאללה, זה רגע לפני הפסקה, עוד דבר אחד קטן שאני רוצה להקריא עכשיו, שהוא באמת, אני חושב שהוא מעניין וחשוב. בואו, תראו, שים לב גדי, הודעה שיוצאת עכשיו, ראש ישיבת הסדר של אפרת, הרב יצחק נריה, הוא מבחירי הציונות הדתית, הוא מודיע לתלמידים שלו, אני אקרא את השורה התחתונה, נטיל סנקציות על תלמידים שלא התחסנו, מי שלא מתחסן עלול לגרום לביטול תורה. הוא הלך על הכיוון הזה, ומה זה סנקציות? בוא נראה אם יש לו כאן מה הסנקציות, אבל זה לא מפורט. מי שלא התחסן לא יוכל להגיע לישיבה בזמן קיץ, אנחנו לא מוכנים להתפשר. אגב, אתה יודע, זה לא כמו בית ספר שיש כאלה עכשיו תלמידים, לא נגיע, סבבה, זה פה לא עובד ככה, זה... אתה יודע, ישיבות הסדר, זמן צבא והכל. העידוד להתחסן, זה דבר ראשון במעלה. אנשים קרביים שרוצים להיות בישיבה, ולהם תהיה בעיה לו מי שזה, ואתה חושב, זה מהלך סופר חשוב. שמירת חיי אדם, אין לי הסבר אחר, ואיך אומרים, נחבר את זה לדעת ולמסורת, כל המציל נפש אחת מישראל מעלה עליו הכתוב, כאילו קיים עולם מלא. אז מלא מלא, כמו שאומר ראש הממשלה בנימין נתניהו, בעניין אחר, אבל בסדר. גדי, הפסקה. כן, כן, מלא מלא ימין ומלא מלא חיסונים. אתה יודע, אם יהיה מלא חיסונים, יש מלא ימין גם, זה ביחד, הכל ביחד. טוב, גדי, בוא נצא להפסקונת קצרה ומיד נשוב עם עוד רעיונות מעניינים. מיד. בוקר טוב ישראל, תוכנית הבוקר של ערוץ 20, חזרנו חברים יקרים, מצטרף אלינו איש יקר, חבר הכנסת עוזי דיין, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב בועז, בוקר טוב גדי. בוקר טוב. שמחים שאתה איתנו כאן עוזי, אני רוצה לקחת אותך לנושא אחר, כי דיברנו הרבה פוליטיקה, אז קצת נשאיר אולי את הפוליטיקה בצד, אבל אני רוצה לשאול. רק שנייה לפני זה ברשותכם, בוקר טוב, כן. היום מועיל, בריא, חינוכי לכל התלמידים שהולכים לבית ספר. אהבתי. כן. אתה יודע מה, לא אמרנו את זה כל התוכנית ואנחנו מצטרפים בהחלט. חשוב להזכיר. אתה רואה, בשביל זה גדי, זה נבחרי ציבור. חושבים, אני לא כמונו, קשקשים פה. איש יקר. כן, אז עוזי, אני רוצה לדבר איתך על, קודם כל על התופעה המטורפת הזאת של גניבת נשק מבסיסי צהל, החדירות האלה, כל הדברים האלה. זה משהו שאתה הכרת בתקופה שאתה היית? היו מקרים כאלה, אבל הם היו נקודתיים וטופלו מיד. עכשיו זה נראה כמו מין מגפה כזאת, זה כבר איזה 6 מקרים, רק ב8 ימים האחרונים, וזה בא ביחד עם תופעה של משפחות הפשע. למשל בצפון, בדרום, ממש שולטות בשטח, והטרור החקלאי. בקיצור, זה דבר שצריך לשים לו קץ. דבר שצריך לשים לו קץ, ואיך שמים לו קץ? כי אתה יודע, זה דבר שאנחנו מדברים עליו כל כך הרבה, וזו תופעה ש... כן. מתחילים משני דברים. אחד, בצבא, לשנות את הוראות הפתיחה באש, כך שכניסה למחצית... לשנות או לקיים את הוראות הפתיחה באש? הוראות הפתיחה באש ברורות. אנחנו חודרים בתוך בסיסים, איך נכנסים? הן ברורות, אבל הן לא ברורות בסוף לאנשים ולמפקדים הזוטרים למטה. הוראות פתיחה באש, מי שפורץ למחנה צבאי, אז עושים לו נועל עצירת חשוד, כולל בסופו ירי בשביל לעצור אותו. כי זה כמו מישהו שזרק בקבוק תבערה ואחר כך הוא רץ. מותר לראות בו. ולדרוש אחריות אישית לא רק ממי שהיה באירוע, אלא ממפקד המחנה, ממפקד האוגדה, בקיצור, שני הדברים האלה. ודבר שני, ברמה הלאומית, אני הייתי משנה את המבנה הארגוני בכלל, שהטיפול במה שקוראים אלימות בחברה הערבית, וצריך להתחיל עם משפחות הפשע, והייתי מטיל את זה
לא להיבעל על השב"כ ועל המשטרה. זאת אומרת, הייתי מכניס את השב"כ לנושא, אני לא מאמין שהמשטרה תדע לטפל בזה, מה עוד שבציבור הערבי יש כלפי השנאה כל כך גדולה, ואם תשאלו ראשי רשויות ערבים, הם יגידו לכם ביושר שעדיף להכניס את השב"כ לעניין. כלומר, אתה אומר שהשב"כ הוא זה שגם צריך להיכנס לתוך היישובים הערבים ולעצור את האלימות הגואה בחברה הערבית? השב"כ הוא זה שצריך ללכת על הראש של משפחות הפשע, וזה, הוא יש לו את הכלים לזה. לעצור בתוך היישובים וכו', זה תעשה המשטרה. אבל השב"כ צריך לעשות את המודיעין ולבוא עם הדיסציפלינה, כי הם כמו ארגוני טרור. אני מדבר על משפחות הפשע, והן מחזיקות את המפתח לכל. עכשיו הם כבר בשותפות, משפחות ערביות עם יהודיות, הרי חיסלנו, או לפחות הורדנו מאוד את, את משפחות הפשע ברחוב היהודי. עכשיו צריך לעשות את זה, כי כל המשקל עבר למשפחות פשע ערביות. כל עבר למשפחות פשע ערביות, ואתה מזכיר את זה. יש גם את הנושא הזה של ההשתלטות של הערבים על שטחים שלנו, לאתרים ארכיאולוגיים, ראינו את האירוע הזה ליד הר עיבל. מה עושים עם הסיפור הזה? וכיוון שאני מטפל בזה, אז רק עדכון קצר. קודם כל, בניגוד למה שכתוב בכל מיני מקומות, לא הרסו חס ושלום את המזבח, ולא גרסו את האבנים שלו, אבל זה נכון. אנחנו מדברים על ישוע בן נון, למי שלא יודע, כן, על האתר הזה. למזבח של ישוע בן נון ליד הר עיבל. זה מקום עם חשיבות היסטורית, לאומית, תרבותית, לדעתי גם דתית, אבל יש לזה ויכוח עצומה. זה בדיוק המורשת שלנו. המקום הזה הוא אכן, האתר הוא בסכנה, וצריך לעשות בו שני דברים עיקריים. אחד, שאלוף פיקוד מרכז, שאני הולך לדבר איתו, יעשה מה שאני עשיתי, שהייתי אלוף הפיקוד, אתו ריבון, הודעתי, שמקומות כאלה, ובפרט המזבח, הם בשטח T, שלא יהיה ויכוחים B, C, מה מותר, מה אסור, זה שטח שהוא באחריותנו. ודבר שני, לעצור את הבניית דרך, כל הדבר התחיל שם מבניית דרך של הפלסטינים להציר את שמליה. אז פשוט מטעמים ביטחוניים לאומיים לעצור את הדרך הזאת, אנחנו מטפלים בזה. ואני מקווה בקרוב שנוכל לדווח שהסכנה הזאת הושרה. דרך אגב, ברמה הלאומית צריך, וכתבתי את זה אתמול לשר הביטחון, לקחת את האתר הזה ולהכריז עליו כאתר מורשת לאומית. יש מספר מקומות שלא עשינו את זה. האתר הזה הוא אפילו לא מוגדר היום כאתר ארכיאולוגי. אנחנו צריכים לעשות את זה ביחד עם... בואו נתחבר לבחירות, אתם יודעים מתי הבחירות? ב-23 במארץ, נכון? כן. אתם יודעים מה זה ביום הזה? זה יוד ניסן, זה היום שבני ישראל חצו את הירדן כעם בדרכם לכיבוש הארץ. זה נעשה ביוד ניסן. הם עשו את זה בתאריך עברי מן הסתם, אבל בסדר. הם עשו את זה ביוד ניסן, והשנה הבחירות, ה-23, זה בדיוק ביוד ניסן. וזה היום שבו יחצה הימין את ה-61 מנדטים. נכון. את הרף הזה. הנה, הבאת את הפוליטיקה, גדי. חייב, אי אפשר בלי... כן, אי אפשר, אי אפשר. טוב, חבר הכנסת עוזי דיין, אני מאוד מודה לך על הדברים. תודה רבה. תמיד כיף לשמוע אותך. תודה רבה, וצריך ללכת לבחירות האלה בכל הכוח, אבל לא, לא לשכוח לא את איראן, ולא את החיזבאללה, ולא את הדברים החשובים שלנו. יש עוד לא מעט נושאים שעוד נעסוק איתך גם בהם בהמשך. תודה רבה. שיהיה בוקר טוב. גדי, עוד הפסקה. אנחנו היום פספסנו הפסקות, ואנחנו חייבים להשלים את זה. הלכה רעיון. דבר ה... יוצא מן הקהל עם ראש הממשלה. איך קראו לזה פעם? דבר המפרסם? איזה... אתה היום אתה מתחיל... אתה בחזרה לאחור. לא, אתה תתחיל לשנות ה-80, ואני הכי אוהב. טוב, הפסקה ואנחנו חוזרים. חזרנו, בוקר טוב ישראל. אתה רוצה לראות עוד פעם את הרעיון עם ראש הממשלה? את החלק השני. מישהו כתב לי, תראו שוב. זה לא ייכנס בזמן, חברים. זה כבר לא ייכנס, זה עבוד, זהו. טוב, גם הערב נהיה בסיפור המרכזי, מרואיינים, שרים, ח"כים, פוליטיקה, בחירות. שמע, גדי, עם ישראל לא יעזור כלום, אוהב פוליטיקה. ברור. אוהב פוליטיקה.
אבל אנחנו גם כל מיני בחירות לבחירות. פוליטיקה וספורט. כן, זה הולך ביחד. זה דומה, זה דומה. בהמשך אנחנו נדבר על ספורט, נכון? אתמול היו מכות. בדרבי החיפני זה היה משהו יוצא דופן, לא נתקלתי בדבר שכזה. אין כדורגל בארץ, אבל מכות יש. וגם בלי קהל, אין קהל, אז אנשי הצוות רבים. אז לא ראו הרבה את המכות. ראו, שמע. ראו בטיבי, אתה אומר. כן, בסדר, טוב, אנחנו נדבר על זה גם בהמשך הזה. ותשמע, הרבה תגובות באמת, מר עצור כותבת על איתמר בן גביר ועוד אחרים. אתה יודע, באמת, כל רעיון איתו, אנשים אוהבים את האיש הזה, וזה באמת מדהים. גם אנשים שלא מצביעים. הוא נזהר גם בכבוד, שמר על כבודו של ראש הממשלה. הוא תמיד שמר על כבודם של כולם. שמר על כבודו, למרות שאמר שהוא לא יהיה שר אצלו בממשלה. אז הוא דיבר, הוא אמר, אמר תמיד מתנצל. אבל בסך הכל לא שמעת אותו תוקף את ראש הממשלה בצורה... הוא אמר, נראה, אחרי הבחירות נראה, נדבר, נשוחח. כן, אורית ככה מבקשת את הערכה שלי ושלך, מה יהיה בבחירות האלה, אם לאן בנט הולך. כולם עניין של בנט, בנט. שאני כן חושב שבנט הוא לשון המוזניים, אבל לא מבחינת המנדטים, כי אני חושב שבנט גם עם 5, 8 או 10, יהיה אותו דבר מהבחינה הזאת. זה בהחלט מעניין לראות איך זה ישפיע אחרי הבחירות, וטוב. אנחנו אומרים את זה כבר שנה, איך ישפיע אחרי הבחירות, וכל פעם יש לנו עוד בחירות. אולי גם נהיה מערכת בחירות חמישית, לך תדע. כן, הכל יכול להיות כאן. טוב, קובי פינקלר שלנו איתנו, מצטרף אלינו, הפרשננו הצבאי. בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. אז קובי, אנחנו שוחחנו קודם גם עם עוזי דיין על מה שקורה בבסיסי צהל והכל, אבל בוא נשמע ממך, אתה משוחח עם בחירי צהל, הבחירים ביותר בנושאים הללו. איפה זה עומד? מה הולכים לעשות? מה קורה איתנו? אני אתחיל דווקא מהספר של שאלתך, מה קורה איתנו? מצב רע, באמת מצב רע. זה לא היה בשנים האחרונות בכלל, לא היה בחודשים האחרונים, זה הולך ומתעצם כל הזמן. בעיקר, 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 יש לומר, בעיקר סביב היישובים הבדואים, הבזורה הבדואית בדרום, למרות שזה גם קרה ב-769 ביחידה בצפון, אבל גם שמה, הכל מדובר בפשיעה לכאורה פלילית, ובסופו של דבר היא מגיעה לידי ידיים לאומניות. המרגיז בכל הדברים הללו, כשאתה למשל פונה לדרומים הרשמיים ביותר, ושואל אותם על הסיפור של נבטים אפילו, שהוא דומה ולא דומה, ובסופו של דבר לא הייתה פריטה לצורך גבת נשקים, אבל עצם העובדה שבדואי כזה מסוגל להיכנס ולפרוץ את דור בטיל, וכשאתה שואל את גרומי צהל, מה אתם אומרים על הדבר הזה? למה לא ירו בו? ולמה לא פגעו בו? אז התשובה שלהם הייתה, הוא בסך הכל בדואי, הוא לא מחבל. ואני שואל את עצמי, ואני שואל אותם גם את דרגי צהל הבכירים, איך אתם יודעים ואתה שבריר של שנייה שמדובר בבדואי ולא במחבל? אז זו שאלה. מה שקורה זה מצב לא טוב. זה מתחיל להיות תופעה. אז נכון שבצהלים קצת התחילו לפתור את הבעיה בצורה כזאת, שהביאו פשוט חיילים מיחידות אירופיות, כמו שמביאים ליהודה ושומרון, לבסיסים וליישובים, חיילים שנמצאים שם בשבוע של הגנה, סביב היישובים הללו, וזה קורה באורך כל היישובים, לאורך כל היישובים ביהודה ושומרון, אז בבסיסים הגדולים של הצבא התחילו להביא יחידות מיוחדות, לא מיוחדות כאילו את המיומנות שלהם, אלא יחידות מיוחדות שרק תפקידם לפטרל ולשמור. זה לא מספיק, מי שלא מכיר את השטח, בדואי שחי את השטח יודע תמיד למצוא את נקודת הפרצה. כן, תגיד אבל קובי. כן. קובי, אני רוצה לשאול אותך, תגיד, אנחנו זוכרים את הסיפור הזה עם החייל מגולני, שלא ירה בזורק בקבוק התבערה, הדיחו אותו, ואז נכון. ראינו את צהל משנה כיוון ומתחיל לפעול בכל האירועים האחרונים, ברוך השם שלא יהיו עוד, אבל האירועים האחרונים צהל פעל בצורה הטובה ביותר לנטרול למחבלים בכל הזירות שהיו מאז. נכון. זה לא אותו דבר פה גם אם אולי ידיחו איזה מפקד או מישהו ויגידו, אתם, אצלכם חודרים ואתם לא עושים שום דבר, אתם הולכים הביתה, אולי או אז אנחנו נראה איזה סיפור אחר? א', פרט הזה פתוחה, כי הרמטכ"ל אישית מטפל בזה, והגיע כבר 3 מפקדים ב3 בסיסים. לא אחד ולא שניים, אלא 3 בסיסים. בכמה מקרים, גם בבסיס צהלים זה קרה, גם בבסיס גיולי תימד זה קרה, גם בבסיס לבטים זה לא עובר בשקט. אני לא יכול לספר עכשיו עוד לתופים שלנו, למאזינים במקרה הזה, גם לדרך הטלפון, את כל הפרטים, אבל בסופו של דבר זה יקרה. אנחנו נדבר שנינו בשבוע הבא, ואתה נשמע פרטים. ישנה עשייה. אבל זה לא אומר שבשטח ישנה מציאות אחרת. אז נכון שמגבילים ונכון שלוחתים, אבל תמיד האדם שעומד מחוץ לבסיס ומנסה לבדוק ומנסה לראות, אז תראה, התחלתי לשאול אותי קודם. אבל כמו שאתה אמרת, איך הוא יכול לדעת אם מדובר במחבל? כמו שאמרת, קובי, איך הוא יכול לדעת אם זה מחבל או גורם אחר שמנסה להיכנס? נכון, אתה שואל, אני את אותה שאלה גם אני שאלתי. אני עמדתי למוח מול התשובה הזאת, ואני בחירי צהל.
מהרמטכ"ל ולמטה, באמת הרמטכ"ל אישית עוסק בזה, עם כל הדברים מסביב, עם כל האיראן והסוריה ולבנון, וזה הפך להיות למכה שכרגע לא מטפלים בה בצורה יעילה, וכאשר מטפלים בה סוגרים פרצה בגדר, אבל פותחים גדר אחרת. למשל דוגמה של המחנה לטל משלשום, מה שפרסמתי אתמול בלילה כאן. הסיפור הגדול הוא, כאשר אתה מגלה מצב שבדואים מקרבת באר שבע, מעלים רחפן לאוויר, מסתכלים ובודקים כיצד היחידות הללו מפלטרלות, ואז כאשר מבינים שבין 11 ל-12 יש חילופי אוכלוסייה, חילופי מפקדים, חילופי משמרות, אז הם פשוט פורטים בגדר. אז נכון, במקרה הזה לא הצליחו לגנוב, כיוון שצהל עלה. הראשון של הדברים שלו. הנה, חזר. כן, עכשיו שומעים אותך, כן. אז כאשר עומד, שולח לי רס"ר מחטיבת גבעתי, בבסיס גולת תימן, סרט שלהם שהוא כואב את עצמו, הוא מראה לי איך שהוא בוחן ואומר לי, תראה, חתכו לי כאן, חתכו לי כאן, חתכו לי כאן, וכשאני הולך לנציגי צה"ל, הם אומרים לי, תשמע, זה משהו פנימי. ואז אני מראה להם שבסרטון שמצלם אותו רס"ר בצה"ל, רס"ר איש קבע, והוא מראה עקבות בגשם שניסו אותה בשבוע שעבר לפרוץ לתוך הבסיס הזה, אז מה אתה מספר לי סיפורים? תשמע, המצב באמת בסיפור הזה, תשמעו, המצב במקרה הזה קשה. אי אפשר לטייח את הדברים, אי אפשר להגיד שהכל בסדר. במקרה של יהודה ושומרון זה סיפור אחד, עם חייל גולני, אתה צודק, הדיחו אותו וטוב שעשו ככה, הוא לא פעל בצורה נכונה. אבל בסיפור של רכים או בסיפורים של מקרים אחרים, צריך להסתכל על זה בצורה הרבה יותר רחבה. לא אני מייעס, הם באמת עכשיו הולכים להתכנס לעשות פעולה לחמת היקף, הבעיה היא וצריך גם להודות בה. גם הסיפור של הקורונה מאוד מקשלת, כי עצם העובדה שבשנייה הזו שאנחנו מדברים, נמצאים כ-15,000 חיילים, זה הרבה, גם בבידוד וגם חולים, אז זה מוריד מה... לא יודע, אין מספרים של הצבא, אבל ברור, ברור לשניכם ולמאזינים ולטובים שלנו, ש-15,000 חיילים זה הרבה מאוד. אז הם יורדים בעיקר מיחידות האופיות האלה, אנשים שומרות, פחות אנשים רוצים להתלכד אחד עם השני, הבעיה היא קיימת, אי אפשר להתעלם מהם, כל מילה שאני אגיד תהיה מיותרת, כי הבעיה היא קיימת. הבעיה היא קיימת. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, תודה רבה לך על הדברים המעניינים. תודה. המשך בוקר שקט וטוב, ושבוע טוב שיהיה. תודה רבה. סוף שבוע נעים. סוף שבוע נעים, כן. צודק? צודק. סוף שבוע נעים. תמיד שיהיה רק נעים. בדיוק. אנחנו גם נעים מכאן לכיוון ההפסקה, ומיד מיד נשוב. חזרנו בועז, ואתה יודע, אתמול צייץ שגריר ישראל לשעבר באום דני דנון, הוא צייץ ככה ציוד בטוויטר שהוא אומר לג'ו ביידן, אפילו רשם את המספר, נשיא ארצות הברית התקשר לנתניהו. והוא איתנו עכשיו על הקו, בוקר טוב לך, שגריר ישראל לשעבר באום דני דנון. שלום, בוקר טוב לכם. דרך אגב, המספר שאני מבין שכתבת שם הוא מספר שלא היה זמין. אני לא יודע אם הוא לא היה זמין לפני או אולי אחרי הציוד, שבאמת נהפך לפיראלי, ואני מתנצל אם זה באמת איזה מישהי או מישהו שם צריך לענות להרבה מאוד שיחות, אבל בסופו של דבר אנחנו רצינו להעיר את העובדה שכבר עברו 3 שבועות, הרבה מאוד זמן, אפילו הנשיא אובמה התקשר אחרי 4 ימים, הנשיא טראמפ אחרי 3 ימים, יש משמעות לדברים האלו, אני זוכר שהייתי באום, בשגרירה ניקי היילי הגיעה ביום הראשון והתקשרה להגיד לי שהשיחה הראשונה היא מקיימת איתי כדי להעביר מסר, ואני חושב שהמסר עבר, אנחנו הבנו שיש ממשל חדש, שזה לא יהיה אותו דבר, אנחנו מכבדים את זה כמובן, אנחנו מכבדים את הנשיא ואת מוסד הנשיאות, אבל צריך לעבור קדימה, צריך לעבוד, לטפל בנושאים החשובים של איראן, של המזרח התיכון, הסכמי שלום, ולכן אני מאמין ומקווה שבקרוב מאוד תתקיים השיחה הזאת, וראש הממשלה, שהוא מדינאי על, כמובן, יבנה את היחסים בצורה מיטבית עם הנשיא ביידן, ונוכל להתחיל לעבוד. תודה, בועז ראיין אתמול את ראש הממשלה, ובועז, הוא לא נשמע מוטרד במיוחד ראש הממשלה בנושא הזה, אמר, אנחנו נדבר, אנחנו ביחסים 40 שנה. נכון, דרך אגב, אני רוצה להגיד לכם שיצא לי לפגוש את הנשיא ביידן לפני בחור, תמיד שהוא היה רואה אותי, הוא אומר, תמסור דרישת שלום לחבר שלי, ביבי. יש מערכת יחסים,
אבל צריך גם להבין שגם בתוך לשכת הנשיא יש שתי קבוצות. יש קבוצה שדוחפת לקו יותר לעומתי כלפי ישראל, בסגנון מה שהיה עם הנשיא אובמה. יש קבוצה שנייה שהיא יותר ידידותית ואומרת בוא נפתח מערכת יחסים חדשה. אני מאמין שבסופו של יום הנשיא ביידן יהיה יותר נשיא שמקרב, לא כמו הנשיא אובמה. הוא ראה שזה לא עובד במשך 8 שנים. הוא יהיה יותר כמו הנשיא קלינטון, שהוא גם נשיא דמוקרט, שניסה לגשר, לפייס בין הצדדים השונים, ואני מאמין שנוכל לעבוד איתו בצורה מטבית. כשאתה מדבר על ביידן, את יכול להיות שתגיד שהקטע שהוא לא מחייג עכשיו לנתניהו, שלא מתאם איתו פגישה, ואפילו את הסינים עדיף קודם, יכול להיות שזה דווקא לעשות אצבע בעין לטראמפ ולאו דווקא לנתניהו? כן, אני חושב שזה כל דבר שהממשל הקודם עשה, הם רוצים להראות שהם עושים מפוך. הסכם האקלים, הם חזרו אליו. המועצה לזכויות אדם, הם הצטרפו למועצה, באופן מהיר מאוד. ודווקא פה אנחנו רואים שכלפי ישראל, גם הנושא של מינוי שגריר לישראל, שאנחנו ממתינים לראות את מי הוא ימנה, אני זוכר שהנשיא טראמפ עשה את זה מהר מאוד, ומיד הודיע על השגריר פרידמן כמועמד שלו, וקידם את המועמדות שלו בסנאט. עדיין לא שמענו על המועמד שיגיע לישראל. הדברים אלו יקרו, יש פה איזשהו מסר, ובעצם אני בא ואומר, הבנו את המסר הזה, אנחנו מקבלים את זה, אבל בואו נמשיך עכשיו לעבוד ביחד, בואו נתקדם. אז אתה לא צופה ממשל עוין, כמו שבשמאל יש כאלה שמנסים לצייר את זה. אני לא חושב, אני לא מוטרד מהאיומים האלו, אני דרך אגב יצא לי לא, לעבוד... יש גם התבטאות לגבי רמת הגולן עכשיו, זאת אומרת, והשגרירות בירושלים שם משהו משאיר, אבל לגבי רמת הגולן, זה קצת מעורר דאגה. אני חושב, בועז, מה שאמרת הוא נכון, הם רוצים להבדיל את עצמם לחלוטין מממשל לטראמפ. כל דבר שטראמפ עשה מבחינתם צריך להפוך אותו. אני חושב שהם צריכים דווקא להסתכל על הדברים ולראות מה שטוב לקדם, כמו הסכמי אברהם ודברים אחרים. אבל זה פרוגרטיבה שלהם להחליט מה לעשות, אבל בסופו של דבר, המערכת היחסים עם ארצות הברית היא חזקה, היא אמיצה, היא אינטרסים חשובים לשני הצדדים, כמובן שאנחנו מוכירים תודה על התמיכה שאנחנו מקבלים באום במקומות נוספים, אבל גם מדי פעם אנחנו צריכים לדעת לעמוד על שלנו, ואם הנשיא או הצוות שלו יבחרו להיות לעומתיים, אין לי ספק שראש הממשלה נתניהו ידע לעמוד בלחץ כמו שהוא עמד מול הנשיא אובמה, והוא המועמד המתאים ביותר לעמוד מול הלחצים האלו. מועמד המתאים ביותר לעמוד מול הלחצים האלה, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. בהחלט מעניין, אתה יודע, גם הקריאה הזאת, אני חושב שהיא בסופו של דבר הייתה חשובה. לראות, הנה אנחנו כאן, לא לשכוח, בת ברית ו... מדינות שעובדות יחד לאורך המון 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 שנים. רק להתקן את המספר. רק להתקן את המספר. כן. טוב, תודה רבה. שיהיה בוקר טוב, תודה. תודה רבה, יום טוב. תודה, תודה. טוב, גדי, כדורגל. שמע, אתמול הדרבי החיפני, ומכבי חיפה מנצחת, אבל זה לא הסיפור. אתה יודע, מכבי חיפה מנצחת ושומרת על הפער בפסגה של 2 נקודות ממכבי תל אביב, שגם ניצחה אתמול 3 פעם. פערון, פערון. כן, זה פער שברירי, אבל מה שקרה אחרי המשחק, זה לא זכור לי, זה אולי בליגות הנמוכות, לא בליגת העל, עימות חסר תקדים, ממש אלים בין שחקני הפועל חיפה למכבי חיפה, שנגרע גם לתוך המנהרות של השחקנים, מנהרת השחקנים. אז בוא נחיב על זה עם תום אברמסון. לא תום, נמצא איתנו תום, אשר. תום, אשר כהן איתנו? אשר איתנו. אשר, בוקר טוב. אז עוד מצטרף לנו תום, ואשר, שופט ליגת העל לשעבר בכדורגל, ואתה הרי יודע מה זה אלימות במגרשים. אתמול... גדי, תעודת עניות לכדורגל הישראלי לא מוסיף כבוד, לא לקבוצות, לא למנהלת הליגה, לא להתאחדות לכדורגל. פשוט תעודת עניות אחת גדולה. אני צפיתי בטלוויזיה והתביישתי לראות את המראות. תשמע, אני מצפה מאנשים, מנכלים, בעלי תפקיד, שמקומם בכלל לא על קר הדשא, לא לרדת ולהפריד, לא לרדת ולהליט את הלוחות, את הרוחות שמה. פשוט היה מבזה לראות את מה שקרה אתמול בליגת העל במדינת ישראל. עד כמה השופטים, אתה יודע, אני מבין שזה... מה לא זוכר אירוע כזה בליגת העל, לדעתי לא היה כזה דבר. לא, אני אגיד לך, אני אזכיר לכם אירוע של... זה נראה לקוח בליגות נמוכות. אני אזכיר לכם אירוע שלצערי הייתי... אני אזכיר לכם אירוע שלצערי הייתי שותף לו
עם אלי חטיב, מכבי פתח תקווה והפועל חיפה, נכון, גם הפועל חיפה. נכון, נכון. אני הייתי שותף שם באירוע הזה, אני הייתי אל קר הדשא. עם אותה ביתה שקיבל השחקן לפניו. עם המאמן שוערים וכו'. כן, זה כבר הרבה שנים אחורה, אבל אז הנה, זה אירוע שחוזר על עצמו. אבל כשאתה מסתכל על זה לשופט לשעבר בליגת העל, מהזווית של השיפוט, איזה דוח מכינים אחרי דבר כזה? א', דוח חמור מאוד, שצריך לעבור ולשקף את כל מה שקרה במגרש. מאוד חשוב שנפנים ונלמד מהאירועים האלה, כי אם לא תהיה אנישה, אנשים ימשיכו ויתנהגו בצורה הזאת. אז הדוח באמת צריך לבוא לידי ביטוי בצורה מאוד משקפת, חמורה, שכל מי שהיה מעורב יענש ללא מטופנים. אם זה כל מי שהיה, אשר, אם זה כל מי שהיה מעורב שם, לא יהיה להם סגלים למשחקים הבאים, לא למכבי חיפה ולא להפועל חיפה, כמעט כולם היו מעורבים שם. גדי, אין בעיה עם זה מבחינתי, שלא יהיה כדורגל, כי זה לא כדורגל שאנחנו רוצים לראות, זה פשוט תעודת עניות למה שקרה אתמול. השחקן הכי בכיר שישתתף, שיהיה מורחק, הבעל תפקיד הכי בכיר שיהיה מורחק, אין שום בעיה עם זה גדי, זה לא שיקול בכלל. זה צריך לבוא לידי ביטוי בתוך הדוח שיפוט, חד משמעית. אין פה שום מסוף פנים, לא לקבוצה כזו ולא לקבוצה כזו, וללא התחשבות בכלל במצבם בטבלה, ללא שום התחשבות. אני אומר, שופט כדורגל, במקרה כזה, צריך להעביר דוח חמור, לשקף את מה שקרה. זה יכול להביא אפילו להפחתת נקודות מאלימות שכזו? תשמע, הענישה נקבעת במוסדות של ההתאחדות לכדורגל. זה מה שקרה בפתח תקווה בזמנו, אני מזכיר לכם, הורידו נקודות, ירדה ליגה. מה, זה יכול להכריע גורל אליפות פה? שהכריע, גדי, אז אנשים ילמדו בצורה הזאת. אם צריך, וזה מה שירתיע, שכן, זה מה שאנחנו מצפים לראות, גדי, אנשים באים לראות כדורגל. לא באים לראות כדורגל. מבחינתך, אשר, זה לא משנה מי התחיל שם, זה כל מי שמעורב. ממש לא רלוונטי מי התחיל. זה ממש לא רלוונטי מי שהתחיל. מה שאנחנו זוכרים, זה את כל האירוע איכשהו הסתיים. עכשיו לא משנה לי מי התחיל, סן מנחם, עדן בן בסט ירד מהיציא, זה בכלל לא רלוונטי. זה לא העניין. זה העניין לאן נוביל כל האירוע הזה. איך סיימנו את המשחק? חבר'ה, זה משחק דרבי. דרבי וללא קהל. וללא קהל, תאר לך, בועז, תאר לך בועז, ואשר, תארו לכם, אם היה קהל. אתה יודע איזה משמעות יכולה להיות כאן? אני אומר לך שזה יכול, אם היה קהל, זה יכול להיות פוגרום לאחר המשחק. ואני אומר לך, גם אנחנו בכלי התקשורת, אני חושב שצריכים להוריד קצת הלהבות, לא להעלית את זה. אני רואה ברשתות מה קורה בין אוהדים. זה פשוט מטורף מה שזה מוביל לאירוע הזה. עכשיו, במקום לדבר על כדורגל, במקום לדבר על היכולת של הקבוצות, במקום לדבר על מכבי חיפה להפועל חיפה. כי תמיד דיברו על מערכת יחסים טובה ביניהם, מכבי חיפה להפועל חיפה. סליחה, לא שמעתי? תמיד דיברו על מערכת יחסים טובה, ובועד אתה יודע ואתה מכיר את זה, והיית... לזכותו של יואב כץ, שמעתי אתמול בשעות המאוחרות של הלילה, שהיחסים בין מכבי חיפה להפועל חיפה הם יחסים טובים. וחבל, חבל שבגלל... יחסים מצוינים, לא רק טובים, בין הנהלות במיוחד. יחסים טובים, זה היה במיוחד בתקופה של אפרים גבאי, אני צריך לומר, אבל כמה שאני הכרתי אז, אבל בהחלט סיפור עזוי, רק תסכים איתי, אשר, שיש גם, אתם מכירים את זה, יש הרי קצת הבדל בענישה בין מי שנמצא בתוך המגרש למי שבא גם מבחוץ, שזה משמעות הרבה יותר גדולה אם אתה נכנס מבחוץ לתוך המגרש, אגב זו גם עבירה פלילית. נכון. נכון, כי מקומו של עדן בן בסט היה להישאר ביציע ולא לרדת לקר הדשא. כן, בחוץ הוא אזרח צופה רגיל, לא יכול להיכנס. נכון. גם, אני אומר, על הספסל, ישב על הספסל. על הספסל הזה משהו אחר, כן. גם אסף לא היה צריך לרדת לקר הדשא, וגם עדן בן בסט לא היה צריך להגיע לקר הדשא. עם כל הפרובוקציה, ואני באמת לא יודע מה היה שם, אבל צריך לגלות יכולת איפוק. עדן, אתה לא שחקן צעיר. אסף, אתה לא מתמול בכדורגל. חבר'ה, אתם צריכים להוות דוגמה, לקחת אחריות, אתם בכל זאת, אתה יודע, הציבור רואה אתכם. אני אומר, כל הבמה הזאת של כדורגל, זה שליחים של ציבור, שרואים אותם, רואים אותם ילדים בבתי ספר, רואים אותם קהל. זה פשוט, אתה יודע, זה פשוט תעודת עניות. אני ממש כאוסף לא לראות דברים כאלה. אתה יודע, אני חושב, בוא, אתה יודע, מכבי חיפה שמשחק ביום שני מול בית"ר ירושלים, ואם חצי מהשחקנים לא ישחקו... ישחקו הנערים לפנינו. אבל אני רוצה לומר לך, לא, גדי. במילה, הדיון יהיה אחרי. במילה. גדי, נגד בית"ר ירושלים ישחקו כולם, כי אני לא בטוח. אחרי הם לא יהיו, כן. אחרי, כן. טוב. אשר כהן, לשעבר שופט בליגת העל, תודה רבה לך. תורות טובות, חברים, המשך יום נעים, ביי ביי. אמן, אמן, תודה רבה. גדי נס, גם לך תודה רבה. תודה לך, בועז. לומר שבאת לכאן, נסעת רחוק מאוד. מחיפה לקריית עשר דקות. טיקי טקה, איך שאומרים בכדורגל, הנה סיימנו מה פרק הזה. תודה רבה לכל מי שצפה בנו, שיהיה לכם המשך יום שקט ונפלא.
צפו בנו בערוץ 20, יום שידורים מלא ומעניין גם היום, כמו תמיד. המשך צפייה מהנה, בוקר טוב ורק בשורות טובות.